אני שמח לפתוח את הכנס השנתי של קרן 35, כנס המשקיעים השנתי. אני מאוד אוהב את הכנסים האלה, למרות שאנחנו עושים זומים בזה, אבל אני באופן אישי פחות מתחבר לזום. אני אוהב לראות אתכם, ללחוץ את הידיים, אני אולד פאשן בדברים האלה. דואג שסשה יגיע לפה כל שנה. Yeah, you can go ahead. I'm not going to interrupt you. How is your Hebrew? It's rusty. rusty, אוקיי. כדי לעדכן אתכם בדיוק מה קורה. השנה, גם מה שבאמת הייתה לי זכות לעשות, הייתי בכנס השנתי של גרייברוק בטורונטו, אם ראיתם שם גם, היה שם אחד המשקיעים שלנו והעברנו לכם סרטון על ההתרשמות שלו בכנס. בואו שבו בבקשה, יש פה מקומות, פה, כנסו, לא להתבייש. אז בכנס פגשתי את בנג'מין טל. בנג'מין טל הוא סגן הכלכלן הראשי של CIBC, זה אחד הבנקים הגדולים בקנדה, ואף פעם לא יצא לי לפגוש אותו, שמעתי הרבה סקירות שלו, ואף פעם לא יצא לי לפגוש אותו אישית, ובכנס נפגשנו, ואמרתי לו, טוב, אולי פעם אחת תיתן סקירה בעברית, כי באנגלית לישראלים טיפה יותר קשה לחלקם, ומאוד רציתי שהוא יבוא לכנס, אבל לוחות זמנים זה דבר קשיח בארגונים הגדולים, אז הוא לא יכל, אבל כן, מה שהוא אמר לי, בוא נעשה שיחת זום. אז אנחנו נשמע את הסקירה שלו בשיחת זום, שאני עשיתי קצת יותר מוקדם השבוע, כי לא רציתי לקחת סיכון פה במלון עם הקו יציב, הקו לא יציב, אמרתי, יש יותר מדי אנשים שאני מכבד פה, בוא נעשה את זה בהקלטה כמו שצריך, והוא נתן לי סקירה מדהימה בעברית על כל מה שקורה בשוק בקנדה. אחרי זה אני אגיד כמה מילים שאני תמיד מתזכר בכל כנס, איך את הפלו של העסקה, ואז סשה יציג לנו את מה שקורה מבחינתם כרגע בטורונטו ובשוק בטורונטו. אחרי זה נצא להפסקה, ושנחזור מההפסקה נציג את הזיכיון החדש שלנו, שזה מאוד מאוד מלהיב אותי, ואנחנו נספר לכם את הסיפור. אז אפשר קצת להמם את האורות, ואנחנו נתחיל עם בנג'מין טל. ערב טוב, אני שמח להציג את בנג'מין טל, סגן הכלכלן הראשי של CIBC, אחד הבנקים הגדולים בקנדה. בנג'מין ייתן לנו סקירה כללית של שוק הדיור בקנדה בכלל וטורונטו רבתי בפרט. תודה שאתה מצטרף אלינו, בני, לכנס המשקיעים השנתי של קרן 35. שמעתי אותך פעמים רבות במהלך השנים האחרונות בסקירות באנגלית, וזו הפעם הראשונה אני חושב שאתה נותן סקירה של השוק הקנדי לישראלים בעברית. יופי להיות אתכם, בכיף. בני, מחירות הדירות בקנדה ובעיקר בטורונטו כשוק עיקרי ירדו בחודשים האחרונים בהשוואה לתקופה המקבילה אשתקד. במקביל אנחנו רואים אינפלציה שעולה, ריביות שעלו ואולי קצת התחילו להיעצר. כיצד משפיעה האינפלציה ומה המדיניות של הבנק המרכזי של קנדה בעניין זה? כן, שאלה טובה. קודם כל צריך קצת הנחות עבודה לגבי מה שהבנק המרכזי הולך לעשות, וגם מה שהפד עושה בארצות הברית, שזה קשור כמובן לקנדה. הבנק מצידו, אגב, הבנק המרכזי בקנדה הוא די ברור במסר שלו. מבחינתם הם כבר הגענו לשער הטרמינלי של שער ריבית, 4.5. גמרנו, נגמרה החגיגה מבחינתם. הם הפסיקו לעלות שער ריבית. זו הייתה עלייה מאוד מהירה ומשמעותית, כמו שאתם יודעים, 25 נקודות בסיס בתקופת הקורונה, 4.5. בייחוד, וזה חשוב לנדל"ן, בייחוד בקנדה, משום שהאפקטיביות של מדיניות המוניטרית בקנדה היא מאוד מאוד גבוהה, משתי סיבות, בייחוד יחסית לפד. א', אנחנו צריכים לזכור שמשכנתא ממוצעת בקנדה היא ל5 שנים, בארצות הברית 30 שנה, יותר ממוקד, יותר רגיש. דבר שני, צריך לחזור ל-2008, הקריסה של שוק האג"ח, של שוק הנדל"ן בארצות הברית, כמו שאנחנו יודעים, הגיע למצב שבו ראינו ירידה משמעותית בהיקף החוב של משקי הבית, מ-160% ל-140% של הכנסה פנויה. בקנדה ההפך היה, זה עלה מ-140 ל-160, כן? משום שזה לא היה מיתון קנדי, זה היה מיתון אמריקאי. מהבחינה הזאת, יותר חוב, יותר ממוקד, ולכן יותר רגישות לשער הריבית. אני מעריך, ותקשיבו לזה, זה חשוב. בקנדה, הבנק המרכזי מעלה שערי ריבית ב-100 נקודות בסיס. זה אקוויוולנטי, מבחינת הנזק לצרכנים, זה אקוויוולנטי ל-200 נקודות בסיס על ידי הפד. כפול. וזו הסיבה שהפד צריך לעלות יותר גבוה.
ולכן הפד ילך ל-5, 5.25, הבנק המרכזי גומר ב-4.5 בקנדה. וזו אחת הסיבות, אגב, אם זה מעניין אנשים, שהשער הקנדי, שער הדולר הקנדי יורד, משום ששערי הריבית האמריקאים עולים יותר. זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, השאלה הבאה היא כמובן, אוקיי, הגענו ל-4.5, מתי אתה מתחיל להוריד שער הריבית? פה אני חושב, השוק טועה. השוק מגלם שהפד והבנק המרכזי בקנדה יתחילו להוריד שערי ריבית בחצי השני של 2023. טעות לפי דעתי. הבנק המרכזי בקנדה והפד אומרים לנו, אנחנו לא נוגעים בשערי ריבית, עד שאנחנו בטוחים ב-100%, 200%, שהאינפלציה מתה, ואנחנו לא בטוחים. אתה מקשיב לפד, אתה מקשיב נגיד הקנדי, הם אומרים, אנחנו לא חושבים אפילו להוריד שער ריבית, משום מה, השוק עדיין מגלם שתי ירידות, אפילו לא ירידה אחת, שתי ירידות, בחצי השני של 2023. לפי דעתי, שוק האג"ח יצטרך לעבור תיקון מסוים בחודשים הקרובים, שהמשקיעים יתחילו להתיישר עם ההיגיון, שהם פשוט לא יתחילו להוריד שער ריבית עד 2024. נקודה נוספת, אתה מתחיל להוריד ב-2004, עד כמה? מאוד חשוב בשוק הנדל"ן. התחלנו את הטירוף הזה, 1.75%. עלינו ל-4.5%, נשארים שם שנה, מתחילים להוריד. לכמה אני אומר 3? למה 3? משום שזה כמעט כפול ממה שהיה. כי יש כל מיני גורמים אינפלציוניים שמתבשלים ברקע. אנחנו מדברים על די-גלובליזציה, שזה די אינפלציוני. אנחנו מדברים על עליית מלאים, מה שנקרא just in case inventory. זה ממשיך לעלות ולכן אינפלציוני. שוק העבודה בעודף ביקוש לעובדים תמידי ימשיך להיות דמוגרפיה, כולנו מכירים את הסיפור, אינפלציוני, וכל המגמות הירוקות למיניהן, הן כולן אינפלציוניות. אז כל האינפלציה הזאת מתבשלת. עכשיו, תשמע, היעד האינפלציוני של הבנק המרכזי בקנדה הוא 2%. עכשיו, אני מכיר אותם, אני עובד איתם, אני יודע איך הם חושבים, אני מכיר את הראש שלהם. הם לא מעלים את זה, זה יישאר 2%, בטוח. 2% יעד, כל הלחצים האינפלציוניים מתבשלים, בהגדרה, שער הריבית צריך להיות יותר גבוה מאשר הוא היה לפני, כדי להגיע ליציבות של 2%. לכן אני אומר 3%. והנקודה האחרונה היא המשק הקנדי ושוק הנדל"ן הקנדי יכול לתפקד יופי בשער הריבית של 3%. וזה מוביל אותי ישר לשאלה הבאה, איך משפיע עליית הריבית שאתה חוזה שתהיה כ3% על שוק הנדל"ן בטווח המיידי והארוך בדגש על טורונטו רבתי? קודם כל צריך להבין דבר אחד, השוק הקנדי הוא שוק בנסיגה. וזה דבר חשוב וזה דבר טוב וזה דבר מאוד בריא. למה? צריך להבין מה קרה לשוק הקנדי, שוק הנדל"ן בקנדה בזמן הקורונה. הנזק של הקורונה, של הביטון הזה, היה נזק לא סימטרי. כל מקומות העבודה שעבדו היו חבר'ה צעירים שגרו בשכר דירה, בשכירות. לכן שכירות כעיקרון ירדה בתקופת הקורונה. כל אלה שקנו בתים, המשכורת נכנסה. העבודה הייתה מסודרת, הכל היה בסדר, הם עשו זומים כל הזמן, ושערי ריבית היו כעיקרון 0. זו הייתה הזדמנות חד פעמית להיכנס לשוק הנדל"ן בקנדה. הייתה פאניקה, בואו ניכנס עכשיו. ואגב, הורים אמרו לילדים שלהם, אתם תיכנסו ואנחנו נעזור לכם. עזרה למקדמה הייתה ברמת C, ההורים עוזרים לילדים, משהו שלא ראינו קודם. לכן היה גל כזה של פאניקה. עכשיו, אם יש גל של פאניקה, זה אומר שאתה לווה פעילות נדל"נית מהעתיד. כי אתה עושה את זה עכשיו. אם רצית לקנות לעוד שנה, אתה עושה את זה עכשיו ולא עוד שנה. זה אומר שלווינו פעילות מהעתיד. ואני אומר שהעתיד הגיע. אנחנו בעתיד. זה העתיד. ולכן הנפילה הזאת, זה לא התרסקות. זו לא נפילה חופשית. זה פשוט חלוקה של פעילות נדל"נית על מרחב הזמן. חלוקה מחדש. דבר מאוד מאוד בריא לחלוטין, והמגמה הזאת אפילו יותר חזקה בטורונטו ובוונקובר, שהן כמובן שתי הערים שהכי יקרות בקנדה. מאוד מאוד חשוב להבין מה שקרה. בזמן הקורונה, בזמן הקוביד, מחירי הדירות עלו ב-46%, בשנתיים. זה פשוט טירוף. אם הם לא יורדים עכשיו, אתה בבועה. הירידה הזאת היא ירידה מאוד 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 חיובית ובריאה.
ואיך זה משפיע הירידה הזאת על המחירות ברבי קומות, קונדומיניום לדוגמה, ובצמודי קרקע? כן, עכשיו בואו קצת מספרים. בואו נתחיל עם היקף מחירות יד שנייה. ירידה של בסביבות 40% מהשנה האחרונה. אגב, העלייה הייתה של 120%, כך שהירידה היא רק ההתחלה של הירידה, זה עוד לא הגיע לסוף. היקף ההיצע, וזה חשוב, ירידה של 10%. בדרך כלל, כאשר יש לך תיקון בשוק הנדל"ן, יש עלייה בהיצעים. זה יורד עכשיו. אף אחד לא מוכר. כולם יושבים על הבתים שלהם, אף אחד לא מוכר. זה אומר שזה בתים יד מגן... שנייה. כן, בדיוק. בשוק יד שני, היצע, וזה מאוד מאוד חשוב. זה מאוד חשוב, כי זה אומר שזה מגן על המחירים. מגן על המחירים. המחירים יוכלו לרדת יותר אם היה לנו יותר היצע יד שנייה. מלאי דירות פנויות, עלייה מ3 חודשים ל4 חודשים. הממוצע צריך להיות בסביבות 6 חודשים, עדיין פחות, משמע שאין עדיין מלאי בשוק, נדבר על זה יותר מאוחר, שנדבר על הטווח היותר ארוך. עכשיו, צריך לבדוק איך אתה מודד מחיר. צריך להשוות רבי קומות לרבי קומות, וצמוד קרקע לצמוד קרקע. כשאתה עושה את השקלול הזה, המחיר ירד בסביבות 13% בשנה האחרונה, והוא ממשיך לרדת, אבל לא בקצב מי יודע מה. 13% זה לא מי יודע מה, אחרי שאתה עלית ב-46%. טורונטו רבתי, המגמה היא אפילו יותר חזקה, הירידה של המחירות בסביבות 50%, היצע ירידה של 15%, המחיר המשוקלל ירידה של בסביבות 15%. הנזק התחיל בשוק הצמוד קרקע, ועכשיו עובר לקונדומיניום, לאט לאט, עוד לא נגמר, אבל שוב, לפי דעתי זה די בריא. just לתת לך קצת מספרים מבחינת הקונדומיניום, ברבע האחרון של השנה שעברה, מחירות ירדו בסביבות 58% בבסיס שנתי, במונחים שנתיים, 30% שנה מול שנה. מלאי עלייה של 30%, אבל עדיין יותר נמוך מהממוצע הרב-שנתי. המחיר מתחיל לרדת עכשיו בקונדומיניום, וזה דבר חיובי לפי דעתי. ביד שנייה. ביד שנייה. תיקון מאוד בריא. הכל מה שאני מדבר זה יד שנייה בשלב זה, מאוד בריא. אוקיי, ומה אתה רואה, איך זה משפיע על המחירות של דירות על הנייר, מה שנקרא pre-construction, או גם בתחום של הקונדומיניום וגם בתחום של הבתים צמודי קרקע? האם שם אתה רואה תנודתיות? כן, אנחנו רואים ירידה משמעותית במחירות על הנייר, וזה דבר שוב חיובי. עכשיו צריך להבין מה שקורה. כל אלה שקנו לפני שנתיים, המחיר עדיין עלה, ולכן הם בסדר, הם יכולים לסיים את העניין הזה, ועדיין אנחנו רואים השלמות בנייה, גמר בנייה די בריאות שהתחילו לפני שנתיים. מה שקורה זה השנתיים הקרובות. ואנחנו רואים ירידה משמעותית במחירי על הנייר, אנחנו רואים ירידה משמעותית בפעילות באופן כללי, ומה שאנחנו רואים יותר ויותר זה שיזמים דוחים או מבטלים פרויקטים, משום שהעלות הייתה יותר גבוהה. עכשיו, זה מאוד מעניין, השוק יורד, השוק נחלש, אין ספק, וזה דבר חיובי, אבל בוא נחשוב על זה לרגע, וזה חשוב, ונדבר על זה. בשנה האחרונה, לא פחות מ-950,000 איש נכנסו לקנדה. 950,000 איש. מהגרים, סטודנטים זרים, עובדים לא קבועים, וחבר'ה מאוקראינה שמגיעים, 150,000 איש. לא פליטים, על ויזה של 3 שנים. אף אחד מהם לא נושא את הבית על הכתף, כן? יש פה עניין של, זה משבר. הביקוש הוא ביקוש אדיר, ההיצע לא שם, לא קיים. אנחנו לא בונים ואנחנו מבטלים, לא צריך להיות גאון גדול כדי לראות מה יקרה עוד שנתיים, כאשר כל ההתחלות בנייה שאמורות להתחיל עכשיו לא מתחילות, מה יקרה עוד שנתיים מבחינת המחירים. ואותם אנשים שמגיעים לקנדה, אותם 950,000 שהגיעו, אני יודע מסטטיסטיקה שמחציתם מגיעים לאזור טורונטו רבתי, האם יש להם את היכולת הכלכלית לקנות ולרכוש את אותם בתים? או שמפה אנחנו עוברים יותר לשוק של לדבר על שוק הסחירות? קודם כל, בשנה, שנתיים הראשונות זה שוק הסחירות, אף על פי שזה קצת שונה. למה? צריך לחזור ל-2000, וזה מאוד חשוב, צריך לחזור ל-2020. הממשלה בקנדה מודיעה בריש גלי, אנחנו רוצים לא פחות מ-400,000 מהגרים שיגיעו ב-2021. ואנשים אמרו, אתם מטורפים לגמרי. 400,000 איש בקורונה, אף אחד לא טס, אף אחד לא זז, אולי תקבלו 4 אם יש לכם מזל. הם קיבלו 405,000. איך? 70% הגיעו ממדינה אחת. 70% מכל 400,000 הגיעו ממדינה אחת. המדינה הזאת היא קנדה. איך אתה יכול להגיע לקנדה מקנדה? אתה כבר היית פה. היית סטודנט זר,
הממשלה באה אליך ואמרה, תשמע, אתה לא יכול ללכת לשום מקום, הוויזה שלך פג תוקפה, תישאר פה, בזמן שאתה נשאר, למה שלא תירשם להיות אזרח? וזה מה שהם עשו, 70%. רובם סטודנטים, ולכן יש להם את האפשרות, משום שיש להם המון הורים די מבוססים, הם קונים ולא שוכרים. אבל מעבר לכך, כמובן, אחוז האנשים שהגיעו לקנדה מקנדה ב-2022 ירד ל-40%, משמע יותר ויותר מגיעים בחוץ. זה חשוב, כי שוק השכירות הוא שוק די לחוץ. אנחנו מדברים על שכירות שעלתה ב-17% בשנה האחרונה, וממשיך לעלות, משום שפשוט יש לנו יותר מדי ביקוש, ואין היצע, אנחנו לא בונים. אז המשקיעים ממשיכים להיות פעילים בקניית דירות להשכרה? הקנדים? 40% משוק הקונדומיניום בטורונטו הוא משקיעים. עכשיו, חלק מהם הם במצב שבו ה-cash flow הוא נגטיבי. ואנחנו עושים המון רעיונות איתם, ואנחנו צריכים להבין למה אתה מפסיד כסף, למה אתה ממשיך להשקיע. ורובם אומרים, אתה לא מבין, אנחנו לא פה לעשות כסף. אנחנו יודעים שאנחנו גרים בטורונטו, ואנחנו יודעים שתוך 10 שנים המחירים יעלו ויעלו והם צודקים. ויש לי ילד בן 10, ואני רוצה שהילד הזה עוד 10 שנים יהיה לו סיכוי לגור בטורונטו. ולכן אני קונה עכשיו, ולכן אני משקיע, אף על פי שאני מפסיד כסף. עכשיו, יש מגמה של האטה בקצב קניית משקיעים, אבל לפי דעתי זה דבר שיעלה תוך שנה, שנתיים. אנחנו בתיקון עכשיו, תיקון מאוד בריא. זה משפיע על כולם, כולל כמובן משקיעים, משום ששערי ריבית עלו. אם אני צודק, ואפילו חצי צודק, ושערי ריבית יתחילו לרדת ב-2024, משמע תוך שנה, שנה וחצי, אנחנו נהיה במצב לא רע מבחינת השוק, ותזכור, ההיצע לא קיים, הביקוש קיים. שוב, לא צריך להיות גאון גדול כדי לחזות מה שיקרה. ולכן צריך לשים את מה שקורה עכשיו בשוק הנדל"ן בקנדה ובטורונטו בפרט, בפרספקטיבה. כמובן שיש תיקון, והתיקון הזה הוא בריא, אבל הפרמטרים של השוק הזה הם עקביים עם עודף ביקוש גבוה, ודבר שימשך לאורך זמן. ולכן אתה אומר שבטווח המיידי של השנים 23-24, אתה חושב שהשוק יחזור לסוג של שפיות, סוג של נורמליות, שלפני הירידה שהייתה כרגע. בדיוק, אני חושב שאנחנו צריכים עוד 6-7 חודשים של תיקון מסוים, כבר מתחילים להראות שהנגזרת השנייה והשלישית מתחילים להשתנות קצת, לכן המהירות של הירידה היא לא מי יודע מה, אבל עדיין בקצב שלילי, וזה חיובי, זה חיובי וזה דבר טוב. מעבר לכך, אני חושב שנתייצב מבחינת שערי ריבית וההיצעים יתחילו לעלות, נגיע לשוק שהוא קצת יותר נורמלי לפי דעתי, וזה מאוד חשוב. מעבר לכך, צריך להבין שכל פוליטיקאי פה מבין משהו אחד. הבחירות הבאות יהיו על שני דברים, שירותי בריאות ושירותי דיור. כולם פה בהיסטריה מהמחירים, אף על פי שירדו המחירים מאוד מאוד גבוהים. 46% בשנתיים, זה טירוף. שוק השכירות, אין לאן לברוח. אנשים צריכים לגור באיזשהו מקום, ומיליון איש מגיעים בשנה. תחשוב לרגע, אם כולם מבינים את זה, שבוע הבא יש לי ארוחת ערב עם ראש ממשלת אונטריו, מחוז אונטריו, שר השיכון שלהם, עם עוד כמה חבר'ה, שבוע הבא, ומה שאנחנו דנים זה housing affordability. כיצד אפשר להגדיל היצע? עד עכשיו, וזה מאוד חשוב להבין, אנשים שמנסים להבין בהשקעות, השקעות בקנדה, בכל מה שקשור בנדל"ן, ב-10-15 שנים האחרונות, לחמו בגורמים של היצע בכלים של ביקוש. לא נגעו בהיצע, נגעו בביקוש. וזה דבר שלפי דעתי היה פשוט טעות. הממשלה באונטריו, מחוז אונטריו, זו הממשלה הראשונה שמבינה שהעניין הוא עניין של היצע. צריך להעלות את ההיצע בייחוד בתחום השכירות בתי דירות. וזה דבר שמתחיל לזוז עכשיו, מבחינת כל ההטבות ליזמים וכו' וכו'. אז אתה צופה קדימה שההמשך, בגלל התנאים הדמוגרפיים וגם בגלל החוסר בהיצע, שהשוק ימשיך להיות במגמת עלייה בשנים הנראות לעין, נכון לעכשיו? כן, אם אתה שואל אותי איפה שוק הנדל"ן יהיה עוד 10-15 שנה, 5 שנים, הוא יהיה יותר גבוה ממה שהוא עכשיו. מה שאני אומר זה אנחנו עכשיו עוברים תיקון מאוד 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 בריא, אבל חוסר האיזון בין ההיצע לביקוש הוא פשוט מפחיד. עכשיו, מתחילים לעלות היצע, וזה מאוד מאוד טוב, כי זה עוזר לשוק
להגיע לסך הכל, לסך שיווי משכל מסוים, אבל אני חושב שהמגמה תהיה חיובית, אולי לא 10-15% בשנה כמו שראינו בשנים האחרונות, אבל חיוביים מעבר לאינפלציה בוודאי. ולסיכום, מדי שנה אנחנו רואים בעיתונות הכלכלית, גם פה בארץ, כותרות על בועת נדל"ן ומחירים בטורונטו. בכמה שאני מנסה להסביר, הפרספקטיבה שלך מאוד חשובה. האם לעניות דעתך יש בועת נדל"ן בטורונטו, והאם ירידת המחירים מייצגת את דעתך התפוצצות של בועת המחירים הזאת, כמו שתוארה בעיתונות הכלכלית, או התרסקות תיקון יותר שאתה רואה כדבר פוזיטיבי לטובת ההמשך של העלייה? בוא אני אספר לך סיפור. 2010 הייתי בניו יורק, הזמינו אותי מה-IMF לאיזו ישיבה, 30 מנהלי תיקים, דלתות סגורות, לא מידיה, לא שום דבר. אדון גרינספן הנכבד היה שם, מיירון שולט, זה שזכה בפרס נובל לכלכלה היה שם, ועוד כל מיני חבר'ה שם מניו יורק. האג'נדה הייתה שורט קנדה. למה? משום שקנדה זה בועה, 2010. עכשיו, אני מבין אותם, כי זה היה בדיוק אחרי הסאב פריים, כולנו מכירים מה שקרה. זה היה העימות הכי קל בחיים שלי, משום שהם לא ידעו שום דבר על קנדה. הם רצו והם פעלו על זה, שורט קנדה, הפסידו את המכנסיים שלהם, משום שהמחירים הוכפלו מאז. וכבר אז הם חשבו שקנדה זה בועה. זה פשוט אי הבנה של המציאות בנדל"ן בקנדה. פשוט אי הבנה. מה שקורה זה שפשוט אין מספיק היצע. בכל מיני סיבות, לא בנו מספיק בשנים האחרונות, ולכן חייבים לשנות את מדיניות ההיצע. הביקוש הולך וגדל. מבחינת הגירה, ולא נדבר על סטודנטים, לא מדבר על עובדים זרים, רק הגירה זה פי 6 יחסית לארצות הברית. פי 6. אז אי אפשר להשוות בין ארצות הברית לקנדה, כי העלייה בביקוש היא עלייה ממש משמעותית, וככל שאתה רואה את המספרים, וזה חשוב, המספרים הפורמליים הם לא לוקחים בחשבון המון דברים. אני אתן לך דוגמה בשוק השכירות. בוא נאמר, וזה דבר די שכיח, בוא נאמר שאתה סטודנט באוניברסיטת טורונטו, וההורים שלך גרים במונטריאול. סטאטס קנדה, למ"ס הקנדי בא אליך ואומר, בחופשת הקיץ אתה מתכוון ללכת חזרה להורים שלך, לבית שלהם? אתה אומר כן, כמו שכולם. ברגע שאתה אומר כן, מבחינת הלמ"ס הקנדי אתה לא קיים, משום שאתה שייך למשק הבית של ההורים שלך. בלי לקחת בחשבון ש10 חודשים בשנה אתה רוכש וצורך דיור בטורונטו. אף אחד לא בודק את זה, אף אחד לא מודד את זה. מדד חסר של הביקוש. אז ככל שאתם חושבים שאין מספיק היצע, זה אפילו יותר גרוע. זו אחת הסיבות שאני מאוד מאוד בוליש בכל מה שקשור בשוק הנדל"ן בקנדה, משום שהביקוש הוא אדיר וימשיך להיות אדיר, ההיצע הוא לא קיים. מתחיל תיקון מסוים מבחינת ההיצע, אבל באופן בסיסי השוק הזה הוא שוק של עודף ביקוש תמידי, ולכן כל העניין של הבועה זה פשוט שטויות. מה שאנחנו רואים עכשיו זה פשוט תיקון מאוד מאוד בריא לשנתיים של טירוף. בנג'מין טל, תודה רבה שהקדשת לנו מזמנך. אני מקווה שבפעם הבאה תוכל לבוא באופן אישי ולתת לנו סקירה פה בישראל. לא במינוס 30 מעלות כפי שחוויתם אתמול, גם אצלנו סופה היום, אבל עדיין יותר חמים מטורונטו. ואנחנו שוב מודים לך על הזמן שהקדשת להשתתפות ולתת לנו את התובנות שלך, כדי שנדע להעריך את השוק הקנדי, ומאחלים לך רק כל טוב והמשך הצלחה. תודה רבה, היה מאוד כיף, להתראות. תודה רבה, להתראות. אוקיי, זה היה סקירה של אחד האנשים הבכירים בשוק הבנקאות בקנדה, ולשמחתי גם בעברית. אני מאוד אנסה שנה הבאה עם הלוח זמנים שלו להביא אותו, כי הוא גם בן אדם מאוד מאוד נחמד. אני אגע פה בכמה סליידס, ממש בכמה סליידס, 5-6 סליידס, לטובת האנשים שחדשים והגיעו על איך העניין הזה של השקעה יזמית עובדת. אז אנחנו מדברים על 3 שלבים של פיתוח. קודם כל, שלב הראשון זה ייעוד קרקע. אנחנו קונים קרקע שהיא קרקע שמאושרת למגורים בתוכנית עיר. אנחנו לא עושים ספקולציה בקרקע, זה תמיד קרקע שמאושרת.
אחרי זה אנחנו עוברים לשלב 2, תכף אנחנו נראה את הדברים שזה ועדות תכנון עירוניות, לעצב את התוכנית של האתר, פריסה אופטימלית של הפיתוח, מיקום הכבישים, היחידות, איך למקסם מאותה חלקת קרקע את הרווח. והשלב השלישי זה שלב השיווק והמחירה והבנייה, כאשר כל שלב שעובר אמור להגדיל את הערך של אותה קרקע, אותו פרויקט שעשינו. בשלב הראשון אנחנו רוכשים את הקרקע, בדרך כלל הפורמולה היא 80-20, 80% מהכסף מגיע מהמשקיעים, 20% מגיע מאחד מחברות הבנייה השותפות שאתם יכולים לראות בעלון שיש על שולחן שלכם, חברות ענק עם כיסים מאוד מאוד עמוקים. אנחנו לא עובדים עם קבלנים קטנים ובינוניים שצריכים את הכסף, אנחנו עובדים עם גופים מאוד גדולים, חלקם גופים של מיליארדים, עם הרבה מאוד שנים של ניסיון, ושעשו איתנו כמה פרויקטים, ויש לנו טראק רקורד שאנחנו יודעים לראות אותו. אנחנו מקבלים רישוף משותף בקרקע, גם המשקיעים וגם חברת הבנייה. אין לנו מחויבות נוספות, אנחנו לעולם לא נתבקש להוסיף עוד כסף או לא נדולל, ו-50% מהרווח, כאשר חברת הבנייה מעמידה את כל הערבויות הבנקאיות, כל קווי האשראי, זה מאות מיליונים, רק לסבר את האוזן, בנייה של מגדל מגורים בטורונטו, זה יכול להיות הלוואה של בין 100 ל-200 מיליון דולר. אז זה הדברים שהם צריכים להביא כדי להיות שותפים שלנו ולהיות חלק מהמודל. ברגע שאנחנו רכשנו את הקרקע ונכנסים לוועדות תכנון, באיזשהו שלב אנחנו עושים מחירה מוקדמת של ה-60-70% מהיחידות עם 20% מקדמה, וזה משמש להבטיח את ההלוואה הבנקאית. זה עוד מעטפת של הגנה, קנינו קרקע שהיא למגורים, מכרנו 60-70% מהיחידות, אז אנחנו פחות או יותר בנקודת האיזון של הפרויקט כבר, ואז אנחנו מוכרים את זה דרך התקשרות עם סוכן נדל"ן מקומי, משרד מחירות שיש בקרקע, תוכנית שיווק, תמריצים, ואז אנחנו נכנסים למימון הבנקאי. חברת הבנייה ניגשת לבנק, בדרך כלל זה קונסוריום של בנקים, בגלל שההלוואות הם בדרך כלל בנק יחשוף את עצמו 70, 80, 90 מיליון דולר, ואם אתה צריך לעשות 2 מגדלים 300 מיליון דולר, אז אתה תלך ל3 או 4 גופים בנקאיים, שגם הם בודקים את הפרויקט, אוקיי? ורואים שהקבלן יש לו את הכיסים העמוקים, והם מכרו 70% מהיחידות. כל הדברים האלה זה שכבות של מעטפת שמגינה עלינו כל שלב יותר ויותר, ובודקים את כל הדברים האלה, את היכולת של החברת בנייה לספק את הפרויקט וחוסר פיננסי, ואנחנו מקבלים את ההלוואה. אם אנחנו מסתכלים על הסכמה ככלל, 15% מההון הושקע בקרקע, 15% מקדמות קונים, זה 30% מההון, 70% הלוואת בנייה, ועליה אנחנו מוסיפים את הרווח. אני כרגע לא נכנס לרווח ולמספרים, אנחנו לא מדברים על תשואות, קרקע נקנית 80-20, 80% אנחנו, 20% חברת הבנייה, וטאבו משותף ו-50-50 בחלוקה של הרווחים, תכף נדבר גם על זה. זה סכמה של בניית ערך שאני מראה בכל פרויקט, בכל כנס שלנו, אני מראה את הסכמה הזאת. שלב ראשון, קביעת ייעוד, אנחנו כמעט ולא משתתפים בגרייברוק, כמעט ולא משתתפים בשלב הזה, אלא אם כן הקרקע מאושרת למגורים, או שהם יודעים שהיא כמעט הולכת להיות מאושרת למגורים, אז הם ייכנסו וירכשו את הקרקע ביחד, 80-20 עם החברת בנייה, יעברו את הוועדות תכנון עד לנקודה השנייה הירוקה שיש לכם מלמטה, שם יפתחו את המרכז מחירות למכור 70-80% מהיחידות, והשלב השלישי, השיווק והבנייה של הפרויקט, אוקיי? אם תשימו לב, ומי שהיה פה בכנסים הקודמים, טווחי הזמנים השתנו. אם פעם אנחנו היינו מדברים על 2-3 לכל שלב, היום אנחנו מדברים על 4-6 שנים. למה? כי כמו בכל הערים הגדולות, ובמיוחד אחרי הקוביד, הדברים, האישורים נעשים יותר ויותר מורכבים, העיר יותר צפופה, הוועדות דורשות יותר דברים, יש יותר התנגדויות, הדברים לוקחים זמן. איפה נמצא צוואר הבקבוק בפרויקטים שלנו? אוקיי? אנחנו יודעים שיש לנו קרקע למגורים, אז it's not if, it's when. זה לא שאלה האם ייבנה פרויקט מגורים, השאלה מתי הוא ייבנה. וצוואר הבקבוק זה שלב 2, זה הוועדות תכנון. שם יש את הקשיים, אוקיי? ככל שזה מתארך, זה אמור להוריד לנו את הממוצע השנתי. ככל שאנחנו מקבלים אחוזי בנייה יותר גבוהים, זה מעלה לנו את הממוצע השנתי. ושם בא לידי ביטוי בעצם היכולות והקשרים הפוליטיים וכל המחראי שצריך בשביל להעביר אישורים בוועדות תכנון, כמו שיש בישראל, מחוזית, מקומית, להעביר את כל האישורים, ושם בא לידי ביטוי הניסיון, הגודל, הקשרים של השותפים ושל גרייברוק, שעובדים קשה מאוד
בשביל לנסות ולהעביר את הדברים האלה כמה שיותר מהר. לפעמים זה יותר מצליח, לפעמים זה פחות מצליח. זה חשוב להבין, כי ברגע שמתקבל אישור הבנייה, הבנייה זה כבר החלק הקל, אוקיי? זה כמו לגו, בונים את זה מאוד מאוד מהר, מגדל לוקח בין 1.5 לשנתיים להרים, מגדל של כ-30 קומות, כמה מאות דירות, אז זה חלק מאוד מאוד קל. אז בעצם עשינו מחירה מוקדמת, לקחנו את ההלוואת בנייה, בנינו, הכלסנו, רשמנו, ואנחנו נכנסים לחלוקת הכנסות, ככה עובדת הסכמה, מחזירים את הלוואת הבנייה, קודם כל, השותף שלנו זה הבנק, לפעמים יש חלוקות מוקדמות שמקדימות את התוכנית, זה שהבנק מאשר לנו, הבנק זה בעל הבית, הוא מפקח על התוכנית, ההלוואת בנייה היא לפי התקדמות, היא לפי שלבים, זה מאוד מאוד שמרני, הבנקים יותר שמרנים מהבנקים בישראל שמה, ומחזירים את ההון שהושקע, 80% למשקיעים, את הקרן, 20% לדיבלופר, וחלוקת הרווחים היא בעצם 45 הולך למשקיעים, 45 הולך ליזם, ו10% הולכת לגרייברוק, הם מרוויחים בסוף הפרויקט, הם לא לוקחים דמי ניהול, יחד איתכם שאנחנו מרוויחים כסף, הם מרוויחים את הרווח שלהם. המפה הזאת היא באה, אני הכנסתי אותה בהמשך להרצאה שנתן לנו בנג'מין, כי היא בעצם ממחישה את כל הדברים שהוא אמר. מי שלא היה אף פעם בטורונטו, ויש כמה אנשים שביקרו בטורונטו במשרדים, נמצאים פה בקהל, האזור הכתום זה טורונטו רבתי, אוקיי? טורונטו רבתי יש לו שני מאפיינים גיאוגרפיים מאוד מאוד ייחודיים, שגורמים לה להיות אטרקטיבית למשקיעי נדל"ן, והם בעצם מסבירים את התמונה שבנג'מין הציג לנו. בצד הדרומי יש לנו את אגם אנטריו, לייק אנטריו, ובצד המערבי והצפוני יש לנו את הריאה הירוקה, the green belt, שזה ביצות ואיכות הסביבה. זאת אומרת שלעיר אין לאן להתפתח. לעיר אין כמעט לאן להתפתח, החלקים הלבנים שאתם רואים בקצוות, זה אתרי המריבה שבין הירוקים לבין הקבלנים. הקבלנים רוצים לבנות, הירוקים רוצים להגדיל את השטחים הירוקים. זה המקומות, או קצת מזרחה שאנחנו בונים, רחוק מהמרכז, ולכן ברגע שיש לך את המצב הזה, טורונטו היא מעין אי לחודה בין האגם לבין הריאה הירוקה. יש לך 8 מיליון תושבים עם גידול טבעי שאמור לעלות ל10.5 מיליון, ויש לך הגירה חיובית של כ-500,000 מהגרים בממוצע, לפי התוכנית השנתית של ממשלת קנדה, בעידוד ממשלת קנדה, ש50% מהם מגיעים לטורונטו רבתי. זאת אומרת, 250,000 אנשים, 300,000 אנשים כל שנה באים לטורונטו רבתי ודורשים דיור. ואין לך התחלות בנייה, ואין לך קרקעות, וועדות תכנון לוקחות זמן, אוקיי? וזה דבר שחשוב להבין, כי שאתם משקיעים, אתם משקיעים בפרויקטים ארוכים. זה לא טריוויאלי, אתם משקיעים בפרויקטים של 6 שנים, 7 שנים, 8 שנים, 9 שנים. יש פה חבר'ה שהשקיעו גם בפרויקטים של 12 שנה, של שכונות שלמות, אוקיי? וזה לא טריוויאלי. אבל מה שחשוב להבין, שאתם משקיעים בשוק שהוא במגמת עלייה, בשוק שהצורך של הדיור קיים בו לשנים קדימה, ולכן כל מי שמשקיע בשוק במגמת עלייה, הוא ייהנה מהגידול בביקוש למגורים. נכון, יכול להיות בדרך עצירות כמו שיש עכשיו. יכול לקרות דבר כזה. אבל אתם תראו, ושאשא יראה לכם שלמשל בשלב הזה גרייברוק הגיעו לקוביד בלי דירות למכירה, הם מכרו כמעט את הכל, נשאר להם בשוליים, והם לא קנו שום פרויקט שמתחיל עכשיו. כל הפרויקטים שנכנסים אליהם מתחילים עוד שנתיים, למה? כי הם קוראים את השוק, הם מנתחים את השוק, הם יודעים שעוד שנתיים יהיה כזה חוסר בשוק, שברגע שהריביות ירדו, האינפלציה תרד, הכל יחזור לשפיות, יהיה פה בום מטורף, והם יהיו שם מוכנים עם 775 דירות שיש לנו עכשיו בפרויקט של QWIV 4, ושאשא ידבר על הדברים האלה. דבר נוסף שאני רוצה להדגיש, שאני מסתכל על הממוצע של המשקיעים שעשו פה אלפי השקעות במהלך 8 שנים, התחלנו שנה שמינית השנה, שאנשים השקיעו במנעד רחב של פרויקטים, הממוצעים שלהם בתיק השנתיים הם נפלאים, אוקיי? למה? כי אתה עובד עם חברות מאוד מאוד גדולות, מאוד איכותיות, בגדול, ב-98%, 97-98% הם יעשו את העבודה, קודם כל בשביל עצמם. ואנחנו פה כמשקיעים קטנים, רוכבים על זנב הדרקון, הניסיון שלהם, ההצלחה שלהם, זה ההצלחה שלנו. אז ברוב המקרים הם יצליחו. אבל גם הם, ואני אומר את זה לכל משקיע, חוזר על זה שוב ושוב בכל שיחה, אנחנו לא יודעים להבטיח תשואות ואנחנו לא קוסמים, וגם גרייברוק לא קוסמים. הם פשוט אנשים מקצועיים, אמינים שיודעים לעשות את העבודה. יש פרויקטים שהם יותר טובים ויש פרויקטים שהם פחות טובים. אז בן אדם שהשקיע בפרויקט אחד או שניים,
אם הוא קלה לפרויקט טוב שהצליח והיה מצוין, זה מצוין, הוא מבסוט. אבל אם הוא היה בפרויקט שהוא פחות טוב, אז הוא פחות, החוויה שלו פחות טובה ממישהו שנכנס לפרויקט שעשה 20% בשנה, מאשר מישהו שעשה פרויקט שעשה לו 7 או 8% בשנה. זו חוויה שונה. אבל מי שמשקיע פה במנעד רחב, חבר'ה האלה יודעים לעשות את העבודה, ואסטרטגית צריך להשקיע במנעד רחב של פרויקטים, לפזר, וזה עובד, חברים, אני רואה שזה עובד, גם אם יש עיכובים פה ושם, הדברים האלה עובדים, עיכוב זה לא תמיד דבר רע. השוק ממשיך לעלות, מחירי הדירות ממשיכים לעלות, זה הרבה פעמים גם עובד לטובתנו ולא רק לרעתנו, וכולנו רוצים לגמור את הפרויקט ולקבל את הכסף, גם גרייברוק שמחכים לסוף, אבל הם צריכים לעשות את התהליך, והתהליך הוא התהליך, אין קיצורי דרך פה. וזה נכון לא רק לטורונטו, זה נכון בתל אביב, זה נכון בלונדון, זה נכון בניו יורק, יש תהליך שצריך לעבור בערים גדולות של ועדות תכנון, שהוא התהליך הקשה, שקבוצות מסוימות, כמו גרייברוק בטורונטו, מתמחות, זה ההתמחות שלהם, לעשות את התהליך הזה. אז צריך סבלנות, וצריך להבין שאנחנו עובדים עם גופים מאוד מאוד מקצועיים. עכשיו אני אעביר את השרביט לסשה, הוא ייתן לכם סקירה על השוק בטורונטו, ואיך הם רואים את הדברים, ולאחריו אנחנו נצא להפסקה, ונחזור לזיכיון החדש. סשה, פליז. Hey. It's my turn, I guess. I have no way to tell you if that was consistent with how I feel or inconsistent. So first, thank you everybody for coming out. When I was getting dressed to come here, I opened my calendar and it said on the invitation, suit with no tie. And he knows that I always wear ties, so I don't know why you even bother telling me that. It literally said that in the notes, so. He goes to sleep with his suit. Yeah, I like it, and I'd like to thank the gentleman in the back for also wearing a tie. You and I can look good together. Don't worry about everybody else. Okay, so listen, I'm gonna try to. The slide said making sense of the market, which I don't know if anybody can do that. Don't destroy anything. I did. Okay. That one. Thank you. And I have a clicker if you need. I can. No, click. buttons are fine. Okay. Which, the markets the world is uncertain, The markets are a little more than normal. We'll try to kind of give you some idea of what's happening. You probably see and read a lot, about Canada and other markets. So we'll kind of give you a little bit. And I think Benjamin, which by the way, clearly I didn't understand anything he said either. But he's fantastic. He's the, as far as I'm concerned, the best economist we have in Canada. I don't know if that's a high bar or a low bar, but he's a very fantastic economist, and we're lucky to work with CIBC very regularly. They're one of the largest banks in the country. Okay, so I'm not going to spend a lot of time on us because most of the people in the room know who we are. I think that the key for us in our business is we've really focused on development. I had a conversation earlier today about potentially doing other things, but we've become really sort of good at development, and that's where we spend all of our time. And generally speaking, residential for us is our expertise, and we do some mixed-use developments. They're all kind of mixed-use. Condominiums typically have a retail component in them, and some of the multi-family we build in the U.S. has office components in it. But generally speaking, we do residential of all types. I think for us, the key that I always want to emphasize is we're a very active investor. We're not an investor that, writes a check to the developer with your capital and then sits back and receives reports on how things are going. We have decision-making capability in all of our joint venture agreements, so we're actually very active in the development. So the company today consists of about 90 people. More than half of those people are dedicated to asset management. So their expertise is everything from planning, construction, and everything else as it relates to the development process. So we really do sit very close to each one of these developments, and that's kind of what we pride ourselves on. So we kind of invest throughout North America. This slide, I think, tells you what we're doing and where. Let me start with the U.S. So in the U.S., we do a very specific
thing. We build multifamily in the US. So virtually all of what we build, except for the Waldorf Astoria project, as well as some value add multifamily that we do. Most of it is the development and construction of multifamily buildings. So that means that they're for rent, not for people to buy as condominiums. It has a lot to do with the differences in the US market relative to Canada. I don't know if Benjamin said it in what he was explaining, but actually he's always been saying we need more purpose-built rental, and he should know the answer as to why we don't have purpose-built rental, because it's all the mathematics of what it takes to finance a rental building versus what it takes to finance a condo building. The returns are generally more lucrative in the condo than they are in the rental in Canada. In the US, margins are a little bit different, and that's why you can build rental in the US very profitably. And the biggest nuances in Canada, and I think it's like this in Israel, but when you pre-sell, you can take deposits, right? And the purchaser deposits go into an account that you insure, and then you can use those deposits as part of your pre-construction budget. This lowers the amount of equity that is required, and therefore the equity multiple is much higher. In the US, in virtually every state, with the exception of Florida, and maybe one other state, I think Georgia, you can't use purchaser deposits. So you can collect them, you can pre-sell, collect them, they have to sit in trust, and they cannot be used as part of the sources of funds for your financing. That requires then you to invest 2 times as much equity as you do in a condo example in Toronto or in Canada, right? So that's why there's a difference. And Benjamin knows the answer to that. What he's saying is we need more purpose-built rental. The reason is because our rental supply is all investors that own condo units and then rent them out. Generally, what that leads to is what I'd say, sometimes inappropriate practices, right? Like if you're managing a rental building, you manage it for the purposes of cash flow, and that's your only thing. If you're an investor in a condo, a lot of times, you want to increase your rents more than what the market allows for, because there's rent control in certain markets in Canada. Oh, my sister's moving in, you have to move out, and that kind of stuff happens, and people sell them. But generally speaking, that's how our market functions. So what you see here, where the green dots are in the US, is virtually all multifamily construction. Toronto is the only market we develop in. Montreal is all value add. So we buy multifamily buildings that are older vintage, and then we improve them through investing in the capital programs to improve the suites, improve the common areas, and then obviously hope to increase value through that. The reason we only really invest in one market in Toronto, and we'll get to some slides about it, isn't because we're afraid to travel or don't like going to other cities in Canada. Toronto, unlike the US, I always say in the US there's 20 cities or more that have over 1 million people in them that you can live a urban lifestyle if that's what you're looking for. And they're different, but they all have very consistent characteristics, where you can live in Denver or you can live in Atlanta, and you feel like you're living in a city, right? And it has all the amenities and everything that you're looking for. In Canada, it's not the same. I don't know how many people in this room have been to Canada, but if you're immigrating to Canada, and we have very strong levels of immigration, a quarter of the population lives within a 2-hour radius of Toronto. So the result of that is that's where the most diversified employment is. That's where any multinational that has a head office is usually situated in Toronto. So that's where the jobs are, and you're getting a high degree of concentration coming into Toronto. Montreal, which is another large city in Canada, French is the primary language in Montreal, so it's not easy for people, if they don't come from French-speaking countries, to be able to live in Montreal and work in Montreal. And then Vancouver is on the west coast. It has it's a different time zone than the rest of North America, so it's a little bit secluded. So those are the 3 major cities in Canada, and Toronto has the most favorable characteristics. So virtually 40% of all immigration that comes into the country comes to within an hour radius or 2-hour radius of Toronto. So that's where we focus, because we think it's the strongest fundamental characteristics, unlike some of these other markets. The best example of that is several years ago we were asked to develop in Calgary. If you guys know where Calgary is, it's where the oil and gas sector is in Toronto predominantly, or in Canada. And we didn't do it, and a lot of people are like, you're missing out, it's a big boom in Calgary and in Western Canada, and we decided not to go. But what has happened over the course of
10 years in Western Canada is it had its boom period, and then with all the policies centered around climate change in particular, carbon taxes and everything that's happening in the West with regard to the production of oil and gas and the refinement of oil and gas, those cities have nearly died. They have to reinvent themselves. And of course, the housing market, as a consequence of that, has dropped quite considerably. So we focus in Toronto for a reason, because we think that there is undisruptible fundamentals, the supply-demand, which we'll talk about. These are pretty pictures. They're just buildings that we've either built or are building. We can not spend any time on those. The one that's sort of the coolest, I think, is we're building the tallest tower south of Manhattan in the Waldorf Astoria. So we just broke ground on this with our partner in the US. We sold 88% of the units. It's 1,000 feet high, and it's, you know, a landmark. You know, what I'm excited about is there's a lot of movies that feature Miami, and they always show the skyline of Miami, and eventually that building will be there, which will be kind of cool. But it's a very exciting project, and we're well on our way there in Miami. Miami's a market that's really strong and continuing to grow. So I have this slide in Hebrew, which I think what I'll do is I'll open it here on my phone so that I can just see the words that I'm speaking to, but you guys can follow along in Hebrew. I think Nir suggested that would be a bit better. No, it's okay. Yeah, I'm going to switch it. So really what we're getting at here, and I'm not going to go through all the bullet points, you can read them on your own, but this is how we think about the way we invest, okay? And the most important thing sort of can change depending on what's happening in the market. But I would say that most of the time, we consider ourselves to be macro investors. So what does that mean? Well, I just spent a great deal of time talking about Toronto and why we chose that market from a fundamental basis. That's what we mean by macro. The property itself, yes, you have to get it right, but you have to be right about what's happening overall in the economy and in the growth of the region. Otherwise, you know, you're in trouble. Like the best example we were talking earlier today is some of these U.S. cities, because, you know, Nir and I were talking, and he's like, "You're late on everything," and, you know, he's giving me the gears here and there, and I'm explaining to him, yeah, you know, and we'll address some of that, but the biggest problem we have in Toronto in particular is a lack of supply. It's not a demand side issue. We have a tremendous amount of demand. That the ability to create enough housing based on how bureaucratic and challenging it can be, as well as the green belt and some of the land constraints, is why we have such an imbalance that really stabilizes and pushes price growth high. That is very difficult to reverse itself, right? And I use the example of Phoenix, Arizona, which is another market we've always looked at as part of our US strategy. But in Phoenix, Arizona in 2007, when the financial crisis happened in 2008 and 9, it dropped considerably. Housing prices dropped considerably in a place like Phoenix. It took 11 years for those prices to recover to a level consistent with 07, right? So that cycle of down market took 11 years. Why? It's because places like Phoenix got overbuilt. So if you hear that term, what do they mean? Well, when times were good, developers wanted to sell housing, you know, and they could access capital quite readily when markets are good, as you just saw throughout the world. And they built a lot of homes. The problem is that when the market turned, like when the economy turned and other things happened, nobody wanted to live in Phoenix. It was a great place to live when there was jobs and, you know, things were good, people had capital. As soon as the market sort of dropped, people were like, it's okay, I'll move to California, or I'll move to Texas, or I'll move to somewhere else. The US offers that type of variety to people, right? Canada really doesn't. People stay within a certain radius. And the biggest issue is that places like Phoenix could build because there was no barriers to construction. The approvals process took 3 months. It consisted of very simple processes to be able to get all of your permits and things like that. So when times are good, developers like to make money, right? So they'll build as many homes as they can sell. But if those migration trends turn, now you have way too many homes that are unsold. And it takes a long time to clear that inventory back to equilibrium.
And that's why that cycle takes a long time to recover. We're living through a cycle here in Toronto, which we'll talk about, but obviously interest rates are high, prices drop, sales slow down. But as we were talking about today, the fundamental dynamic of the market has not changed. There's still 450,000 new people coming into Canada every year. 40% of them are coming to the Greater Toronto Area and the Greater Golden Horseshoe. Approvals are not getting any easier or any quicker. The green belt is only getting bigger, not smaller. So as a result of that, the market, once credit conditions stabilize, right, we get inflation under control, you start seeing a more normal level of interest, which most central banks across the world have said, we're going to peak, we're going to keep them here, and then we're going to start bringing them down. The minute that happens, you still have way more homes needed than you have the ability to create. And that dynamic is what we call the fundamentals, right? That is not changing, it's not reversing itself. And that's why we have to get that right, and that's why we focus on the markets we focus on. So it's a fundamental market selection. And then the other thing I want to talk about is how important it is to partner with the best type of execution. We bring a layer to the execution, as I just said, right? We're involved in every decision. We've done 100+ projects. So we have experience and capability that we bring to bear. But on the ground, the partners that we work with are the best in Canada and the best in the US, where we work with them in the US, and that's important. And the biggest reason it's important, it's always emphasized, of course, they have to know what they're doing and they have to build on budget and they have to do all those things. That's an obvious. Yes, they have to have a track record and they have to know how to build condos and homes. More importantly, in our model, once we put our money up, that's it for us. We cannot be asked for another dollar, and the economics that you saw that Nir explained do not change for us if the project requires more capital. That can happen, right? You have a budget at the beginning, you put the equity in that you need, and then all of a sudden, for example, costs go up, like we saw in the last couple of years with COVID bottlenecks and things like that, where costs have gone up 20%. There was a worldwide lumber shortage. All those things change the cost structure of the product or the project, and the bank doesn't just say, oh, no problem, I'll just give you a bigger loan. No, those ratios are set, and they say, okay, well, if I have to, there's another 20 million in cost, I'll put up 70% of that 20 million. You, owner, put up 30% of that 20 million, right? In our model, the developer has to write that check. They have to loan it to the project at a prescribed rate, which is usually the prime rate. It's not an equity capital call, and that's extremely important because it allows us to retain the economics that we have without diluting ourselves. Like in the normal course, that's a capital call, right? Somebody say, okay, no problem, you put up your share of the 30%, I'll put up my share of the 30%, and that's what we do. The developers cover all of those capital calls for us. Secondly, when a construction loan is procured, right? These are multi-$100-million loans because they're large-scale projects. The bank lends you a percentage of the cost of the project, and just like your mortgage, they want you to sign the guarantee. Just like when they lend you 70% of the value of your home, they're lending it to you in insofar as your home's worth that amount of money. If all of a sudden it dropped, the bank's not going to say, oh, no problem, just pay me back whatever 70% of the new value is. You're the guarantor when you sign that mortgage. So very similarly with these large-scale construction loans, our developer partner has to have the balance sheet to be able to provide those guarantees on our behalf because we are not putting up guarantees. So our financial risk as investors is limited to the money we put in on our side of the fence. We can't be asked for another dollar, and we're not putting up any more financial risk. The developer is doing all that. So it's one thing to say, hey, Nir, you have to do these things, put it on a contract, and then Nir says, no problem, I'll sign the contract. I mean, I don't have $300 million on my balance sheet, but I'll sign it. Our diligence centers around their financial capacity. And truthfully, there's markets where you haven't had to worry about that. I would contend that now, going into a credit cycle where interest rates are higher, the market's slower, you're going to see developers that all of a sudden are either going to get themselves into trouble, smaller developers, or the bank's going to sit there and say, you know what? We don't like the risk of lending to somebody like you because you don't have the balance sheet to be able to support these loans, and
the banks get very selective and picky about who they do business with. So here's the next couple of years are going to be a real test of this model to see, we've lived through this before, so we've already tested it, but the point being is that you'll see that the large-scale developers are the ones that can actually get their financing. They're the ones that can actually, if needed, write checks to be able to keep projects in the direction that they need to be going, where smaller developers just aren't going to have that capability. So when things get more difficult, you're very much needing to be in business with the biggest and best, not just because of their execution, but because of their overall financial wherewithal. So, we just talked about this. This really summarizes it. Experience, of course. The balance sheet is the biggest part, which we just talked about. What was the last point? I can't read Hebrew. Economies of scale, yeah. So, it's a pretty simple concept, right? When you're building single-family homes one by one, you don't get the same leverage that you get when you're building large-scale projects, when you're ordering materials that are in massive quantities, when you're commanding a workforce where you're employing the entire general contractor, as opposed to like, I need a drywaller on this day, and I need, you can drive some efficiencies through your contracted arrangements and your ability to manage your costs. That becomes particularly important. So the last couple of years, costs have gone up quite considerably. Like a lot of you are investors here in the room, right? So the things that you would have noticed is you've seen margin compression for the time being. Why? Because we've just lived through a period where revenues have sort of flattened, right? The market's slower than it was a year ago. Yet at the same time, costs are up 20% over the prior years because, COVID caused a lot of issues in global supply chains, getting, shipping costs went up. It used to be $10,000 a container, it became $30,000 a container. Lumber went up 500% because of the global demand for lumber. It was a function of bottlenecks in supply. And as you guys just would have seen, maybe it was the same in Israel, but particularly in Canada, the US, and Europe, there was a massive housing boom, right? So the US as well, there was record construction happening in the US. So putting all that strain on the infrastructure and all the building materials obviously drove up costs. So as we were talking about today, Nir asked me, well, what do you expect to happen over the next couple of years? Well, I expect costs to start normalizing, right? We've gone through an artificial spike in cost, and now supply chains are starting to become less congested due to some of the COVID pressures being less than they were a year or two ago. The construction boom is over, right? Higher interest rates, particularly in the US, where the Fed is increasing interest rates even more substantially than most parts of the world. Housing starts are low. As a result, there's less demand on lumber, there's less demand on steel, cement, and all these commodities. So it's starting to bring down your costs. And that's what I expect over the next couple of years, is a period of time where revenues will stay flat. Like, I don't expect prices to skyrocket over the next 12 to 24 months. But at the same time, I expect costs to come down. And remember, being in development, you're in a margin business, right? We do not rely on perpetually increasing prices. What we rely on is margins that make sense. Sometimes that can be achieved by prices going up. Sometimes that can be achieved by costs coming down, or some combination of the two, right? And that's important to understand. And the way that I always explain it, in a market like Toronto where you pre-sell, costs tend to follow revenues. So when you have a big spike in prices of housing, like we've seen, costs tend to follow that. Because the houses that are sold today are built tomorrow, and then you start seeing those costs go up because that's the strain on the infrastructure at that period of time. So we're living through an environment right now where the reverse is about to happen, right? Because we're going to see a slower 12 months or 24 months in terms of sales, and that slower period, houses that aren't sold today because interest rates are high and people aren't able to afford the housing, what you're going to see is those houses that aren't sold today aren't being built tomorrow, and all of a sudden the strain on that infrastructure starts to subside. And we've seen this before in 08 and 09, and we're about to see it again. Now, the one thing that I'm not sure about what's going to happen is, the same time, this slow market, when you have
400,000 new people coming in every year, and that's not stopping, that's actually increasing. I'm not sure what's going to happen in a couple years, because when credit conditions normalize, I expect prices to gap up quite considerably again, because there's going to be a pent-up demand, because right now nobody can really access the market, it's very slow, but you're going to have all these people that should be buying now that are waiting, and then 2 years from now, they're going to be buying, plus all the people that came in 2023 and 24 and 25, they're all going to be buying. So there's going to be a huge pent-up demand, and frankly, that's what happened to us through COVID, right? And I was having a conversation earlier today with a gentleman, and we were talking about, you know, I'll just skip to the slide because I think it's an important, Near already talked about this one. I think we talked about supply and demand quite significantly, but population growth being the biggest thing, and then in construction, and you know, it's the green belt, which is a huge part, and then it's the actual infrastructure to build, right? It's not an endless supply of equipment and cranes and construction crews and things like that. So because we go through there's such a high need for housing, we just have an inability to produce it as quickly as we can, and that's why there's that imbalance. I'm going to skip back to this slide in a second, but the point I wanted to make was around, where was it? Well, I'll find it when I get to it. I can't remember exactly what slide. But what we were talking about is the fact that you know, we have large population growth, and we expect, because today's sales are less, we're going to have a gap up in prices. Oh, that's what I want to talk about. Is here. You can see this slide, it's an important one. Forget the charts for a second. The one on your right breaks down the housing by type, okay? Why this is important is you read in the media things like the Toronto market's down 24%. So the thing that I want to point out is, firstly, the Toronto market is down by 24%. What does that mean? Well, it's down from its peak to where we are at its bottom, and they're saying that is a 24% gap. So that's a very alarming headline when people see that. But what does it actually mean? Well, firstly, the peak was very artificial. So the gentleman I was talking to, what I was trying to explain is, in COVID, okay, a couple things happened. And I'm going to go back to 2018. 2018 in Canada, the government introduced some regulation around mortgages, where for you to get a mortgage, you not only had to qualify at the rate that the mortgage was, but an additional 2% above that rate. They called that a stress test, okay? So somebody, you know, when interest rates at the time were around 3.25%, the posted prime rate was about 5%, somebody had to qualify at 7% to be able to get a mortgage. Obviously, that took a lot of momentum out of the market when the government introduced that concept. So from 2018 and 19, on the more expensive types of housing, so not condominiums, more of the single-family homes and townhomes, you saw a reduction in the amount of sales, right? Obviously, because those stress tests made it difficult for people to qualify. So all of a sudden, that happens in 18 and 19, and remember, the whole while, more people are coming in all the time. Now 2020 happens, and the pandemic happens. And all of a sudden, the real estate market shoots up like crazy. And you think that's counterintuitive, right? Like, how does that happen? All of a sudden, we turn the world economy off, and you see this like massive increase in interest in real estate prices. What happened? Well, a couple things happened. Interest rates, most primarily, went to near zero. Okay, so mortgages were very cheap. So what happened? Well, you had people from 2018 and 19 that would have been in the market but couldn't be in the market because of the stress test. All of a sudden now that stress test is still there, but it's different when something's posted at 5% and now you got to qualify at 7 versus something's posted at 1 and 1.5% and now you got to qualify at 3.5%, right? So all of a sudden the natural rhythm of buyers that we should have, about 35,000 homes per year in Toronto, all of a sudden bought in 2020. So you had 2 years worth of old demand that all of a sudden came in. Then you had everybody regularly in 2020 and 2021, the natural cadence of immigration and people that are buying. And then you had the people that were going to buy in 22 or 23 that were maybe renting now and saving up to buy.
that all of a sudden said, when else am I going to have an opportunity? The market is running away from me, and I can get a mortgage at a very cheap rate now. I better do it now. So you almost had 6 years worth of buying piled into 2020 and 2021, okay? And of course, prices went through the roof. But that high peak was not naturally where housing should have been, right? So if you look at a longer distribution, you'll see a line, you could draw a line right through. This is a better chart to describe it, if I could see it. After that. Yeah. You can see that there's peaks and valleys throughout this whole thing, but if you drew a straight line across, you would see the trend is very much a positive trend. So what we had happen was an artificial peak that's now followed by an artificial trough because interest rates are higher than they've ever been in 14 years. And they're not expected to remain this high. It'd be a different thing if I was standing on stage saying, well, listen, interest rates this is the new normal. They're just going to be here. Well, there's no economist on the planet that said that. They're saying that we have to crank them up aggressively for a period of time until we can get that inflation number back down to 3%, 2 to 3%. Once that happens sustainably, we can bring interest rates back down to a more normal level. So we're going to see it was an artificial peak and an artificial trough. And the only other point I want to draw people's attention to is even that number itself is misleading because they use an average, a housing average. It's an index, right? They say it's the average housing price. The best way to say it is, well, if I have a whole bunch of condos at $900,000 and I have a whole bunch of single-family homes at $2 million, and the $2 million houses aren't selling because right now the conditions are such that they're not as appealing, but the $900,000 condos are selling, it's just taking an average of all the sales, right? So it can be weighted in different ways depending on what part of the market is moving versus not moving. So that number in aggregate looks very large, but really it's a function of the distribution and type of housing. So we like to look at something called a composite index. So it's taking the average number and it's breaking it down by the type and price of housing. So you can see that the least affordable housing, right, the detached homes, are down 11%, while the most affordable types of housing, condominiums, apartment condominiums, are down 3%, right? Because all it's looking at in that number is just those types of homes, and it's showing a much more stable market. And why is that important? It's because it's very obvious. The conditions are such right now with high interest rates that the least affordable projects that require, or the least affordable units that require the most mortgage are the ones most affected. Whereas the ones that are the most affordable, that require the least amount of mortgage, are the least affected, right? That's why it's very important. You can't just paint it all with one brush and say the housing market. There's no such thing as the housing market. It all depends on the components of the housing market and how they're reacting. And the other thing that to point out is, as well, in these statistics, they talk about the housing market, and they don't distinguish between new sales and resales. And those, as well, have a very different dynamic. So what you're looking at is a chart here that shows the pre-sale, the new construction, that's the top one, the blue line, and you see the resale. You see that the top blue line has not moved all that much. Why is that the case? Well, two reasons primarily. One, developers can control their inventory better, right? If they're selling new homes and the conditions aren't great in the market, they just hold on to them, right? Now that's going to cause a supply issue going forward, but forget that for a second. That should help pricing, but forget that for a second. They're controlling their inventory, so sales velocity is less. And the second and most important thing is that somebody who's buying a condominium in pre-construction today is taking delivery of it in 4 or 5 years. They're not concerned about what the interest rate looks like today. They're thinking about 5 years from now, and do I expect interest rates to stay this high? Everything I'm reading and hearing is that they'll stabilize and go back down. Whereas the resale market, it's about interest rates today. If I'm buying your house and you're selling it to me now, I got to get a mortgage now, and the interest rate is what the interest rate is. So obviously you're going to have a more dramatic impact on the resale market than you are on the new construction market. So sometimes when you read and see headlines that show the housing market is 25%,
that's great, except you need to get behind the numbers to understand the various different components. And that kind of leads us to the question I always get is like, you know, from less sophisticated investors in Canada, you know, because they're around this all the time, they'll say, what do you mean you're buying a new project? Don't you read the news? The market's down 25% and sales are terrible. And then, you know, you pull these charts out and you say, okay, well, we're doing a condominium in an affordable area. The market isn't that far down and it's doing quite well. And that's coincide with what Benjamin said, and I'll move to Hebrew for a second. Yeah, sure. מה שחשוב שתראו, שהחבר'ה האלה יושבים ומנתחים כל דבר. ההחלטות שלהם הן מאוד מאוד שקולות, יושבים שם 90 אנשים, מנתחים כל עסקה, את השוק, כל דבר. זה לא כותרות בעיתונים, הרבה פעמים אני מקבל בוואטסאפ כותרות מהעיתונים. הם מאוד מאוד מיינדד לכל הדברים האלה, שום דבר לא נעשה בקלות דעת, הם חושבים קדימה, הם הגיעו לקורונה, או לתקופת הקורונה, בלי אינבנטורי בכלל. You go to the corona without inventory at all. They finish selling all the inventory. והם לא לקחו שום פרויקט עכשיו, שהמחירות הן מיידיות, כי הם רואים מה קורה בשוק. הם לקחו פרויקט שיתחיל להימכר עוד שנתיים, אחרי שהאינפלציה תרד, אחרי שהריביות יירגעו, כל דבר הוא מתוכנן, וחשוב לי שתבינו את זה שהסיבה שאני יכול לשבת פה ולשווק אותם, זה כי אני יודע שאני יכול לישון בלילה, ואני יודע שגם אתם יכולים לישון בלילה, שאנחנו עובדים עם גופים גדולים, אמינים, עם כיסים עמוקים, מקצועיים, שמנתחים, יותר קצר, יותר ארוך, צריך סבלנות, אין ספק, אבל הם עושים את העבודה והם חושבים על כל מהלך. אני אתן לסשה עוד כמה דקות להגיד כמה מילים על הפרויקט שיש לנו עכשיו, חלקכם כבר הצטרפו אליו, מי שלא יצטרף אליו מוזמן לעשות את זה, יש לנו עוד קצת זמן עד ה-27 לפברואר, צריך להעביר את הכסף לפרויקט הזה, אז יש לנו עוד שבועיים בערך, שתוכלו לשקול, אנחנו גם נשלח לכם את זה במייל, עוד פעם להסתכל על זה. So Sasha, why don't you give us 5, 6, 7 minutes before we go to break on Queensway 4, ואחרי זה נצא להפסקה של 10 דקות רבע שעה, ונחזור לשמוע על הזיכיון החדש. Please. I mean, I disagree with the second thing you said, but we can talk about that after. This picture. This will be quick, guys. Yeah. This is simple. As much as it's difficult for people to understand why we're investing when the world seems to be on fire, this is the time where you should be investing if you've done the macro and you believe that it's correct. And I fundamentally believe it's correct. It's not even a question for me. So what is this project? Well, you see the city of Toronto, and you see the little square, which is where we're located. That's about a 20-minute... The G is not Google, it's Gray-Brook. Yeah, that's right. That's about a 20-minute distance to the downtown core, okay? So what is unique about some projects like this? And we have other projects in the area, so we know the area extremely well. The price per square foot here is about 40% lower around there than in the core. That's a big gap. So in a market that is affordability challenged, right, where the stuff that is most stable and that's still selling today is the least expensive, this is the type of product that continues to move, right? So you're buying something in an area that's quick to get to the city, it's 20 minutes away, there's a subway line that's a 5-minute drive away. There's a bus that goes directly into the city from here. I discovered, this is my 5th time in Tel Aviv, the public transit is generally not very great here. You guys have a lot of traffic. Like in cities like New York and Toronto and places like that, the metro is the way people mostly get around the city. So I can tell you that being near a subway, being right in these metro locations and public transit is very important. So the proximity to the city is key. You can talk about the details after. I just want to kind of make the point. So you can see how long, right? It's a 5-minute drive to the GO station. That's our train. It's a 20-minute bus to Islington Station, which is the subway that goes up the midtown section of Toronto. And then you have a bus that goes directly across, and you have 2 major highways, that being the Gardner and the 427. So it's very, very transportation and transit accessible. But the key to this is this bullet point here. I don't know if you can see my arrow on the screen. This here, okay?
So this type of condo is 34% cheaper than the average condo in the city of Toronto. It's that simple, right? Even when interest rates normalize, you still have relatively high price housing, just like Tel Aviv. Things are very expensive here, right? So your young person who is saving up and things like that, their access point is not $1.5 million. Their access point is $750,000, right? So you're offering a more affordable product that is close to all the transit that gets you into the downtown core in 20 minutes. And that's what we're doing here. And as for timing, and this is the thing that I think is the most obvious to me, everything we've talked about as to where the market's going, interest rates in a couple years' time, supply, demand, and things like that on a fundamental basis, we're creating even less supply today that's going to manifest in very much a high demand in a couple of years. This is the right time to be buying something because, as you can see here, we have between 2023 and 2025, that is our approval timeline to get all of our permits in place. And then you're launching into a market that's recovering. You're not launching into this market where things are slow. You're launching into a market at the time where it's actually back on the upswing. And I think that that's a very, very attractive feature, which is why when we zeroed in on this property, that's what really brought us to it. So the timeline in aggregate for the project is 6 3/4 years. I was saying near to the, the other day yesterday when he was giving me giving me problems, saying you're late on everything. And I said, okay, look, we can't change what's happened in the city of Toronto, generally speaking, is that everything we've seen in terms of permitting, in terms of entitlements and things, the process has gotten worse. And COVID made it even worse, right? Because people resigned, there weren't people in the city, processes were much slower. So everything became slower, right? Because Nir says, well, listen, somebody thought it was 4 years and now it's 6 years, and that's right. Now, part of these bottlenecks is what's creating the push on pricing, right? It's that whole supply-demand thing. But be that as it may, when we're underwriting today, we're taking everything we learned over the last 2, 3 years, 4 years, and that's what we're reflecting in our estimates now. So the 6 3/4 years, 5 years ago, this would have been a 4 1/4 year project based on how we would have underwritten it. Whatever amount of return, how can you achieve that ambiguous amount of return over a longer time frame? Well, the longer these things take, the more prices have increased. So you're being compensated for that extra time. So for us, we're conservative in our estimates, but again, the world changes. And there are certain things that we just have to deal with. And the Phoenix example that I used is for the people sitting in this room thinking about projects and timeline. A gentleman said, look, 6 years is a long time. It is a long time. But what people have to understand is that if you want to invest for growth and can be illiquid for a period of time, I think that what you'll see is better precision in the forecasting of timelines and navigating these processes, because I do expect that they'll improve, right? And I don't say that they're going to improve to like Phoenix, where you can do it in 3 months and then you'll have a different problem, which is more houses than people. But for sure they will improve. And I've sat myself on some of the government committees that have been designed to try to improve some of these processes, and we got the perfect outcome in my mind. And I'll tell you what the perfect outcome is. And that will sum up the lecture. I flew halfway around the world. Can you let me finish? I know you can speak till for midnight. A day. You can speak till midnight. I have to cut you somewhere. Sure. Okay. So this will be my final point. The point that I was making is the fact that, now I forget my point. What was I talking about? I literally... Committees. Oh, I sat on the committee. The perfect outcome came, which is they're going to do just enough to make it slightly better, but not enough to solve the problem, which is perfect. If you're an investor, I gave them not just me, but all the people on the committee gave them every answer as how to make it the most efficient process in the world. How to cut out all this and cut out this bureaucracy, and when
The historical guy says that this building built in 1980 has historical significance. Tell them thank you, but no, and just move on. We gave them all the answers. And of course, they're politicians, so they said, well, we can't do that, we can't do that, we can't do that, but we can do these little things over here. And it'll look good, right? Because they can say things like, we're going to build 1.5 million houses in the next 10 years. I don't know if any of you read the Canadian papers, but that's what they came out with and said, this government will build 1.5 million homes in 10 years. That's what they said. The most we've ever built, and you probably read about Toronto as having the most development of any place in the world, right now, the most we've ever built is 40,000. 40. So what they're saying is, you're going to take that number, nearly triple it, and do it for 10 straight years. Did I get that right? Yeah, that's what we're going to do. Okay, it's a nice political statement, but it's never going to happen. So all of this to say that if you're an investor, we achieved the perfect outcome. They're going to cut some of the red tape and make it a little bit easier, but not enough that we have an oversupply of housing. So that's why I expect the precision in these timelines to be much better, because I do expect them to improve, and we've already built them conservatively relative to what we've seen in the past, because you learn, right? You see how things evolve and you learn, and I'll shut up now. Thank you, Sasha. We'll go on a break. אנחנו כבר 15 דקות קצת באיחור, אבל נלך להפסקה ונחזור עם הזיכיון החדש שלנו. הרבה שנים, אני כבר במשך מספר שנים מחפש מוצר סינרגטי שיאפשר לי להרחיב את העירייה ולהביא לכם מוצר איכותי. גרייברוק בכלל מתעסקים בעיקר בפרויקטים יזמיים, כמו שאתם רואים, והרבה משקיעים פנו אליי לגבי מוצר של מולטי-פאמילי, השבחה, והאתגר שעמד בפניי היה למצוא קבוצה שתהיה בגודל, באיכות של גרייברוק, שאני אוכל לישון בשקט בלילה, שאני מציע לכם משהו להשקיע, כמו שאני ישן בשקט עם גרייברוק, והייתי בהרבה נסיעות, הרבה פגישות בארצות הברית, ולקח כמה שנים עד שמצאתי את החברה. שמנו לכם את העלונים על השולחן, WWC, אנחנו נציג אותם. מיד אחרי שעשיתי את השיחה איתם והבנתי שאנחנו בכיוון של עסקה, הטלפון השני שלי היה לסשה, לקבל את ברכתו. זה סוג השותפות שיש לנו, הוא מייעץ לי בהרבה מאוד דברים. הוא גם אמר לי, ניר, אני מכיר את האנשים, הם אנשים טובים. אהבו מאוד שאני עובד רק איתם, אבל מבינים את הצורך שלנו לגדול ולהתרחב ולהציע עוד מוצרים ללקוחות. אז הם היו מעורבים בכל התהליך מבחינתי, זה היה מאוד מאוד חשוב. ככה חשוב לי שהכל יהיה פתוח על השולחן, גם איתכם המשקיעים וגם איתם, עם כל השותפים שלי. והיום אני שמח להציג, אנחנו לפני 3 שבועות חתמנו על ההסכם. גם לצערי לא הצליחו מבחינת לוחות זמנים, חברה מאוד מאוד גדולה, כפי שתראו עוד מעט, לתאם הגעה לארץ, אבל משנה הבאה הם יגיעו לכל כנס, אבל הכנו לכם מצגת מאוד מעניינת, גם כמה דברים שתוכלו להתרשם מהחברה, ובואו נתחיל בהסבר על איך בונים ערך, כמו שאני מסביר בעסקה יזמית, איך בונים ערך בעסקה של מולטי-פאמילי, ומסיעים את התשואות. קודם כל, עסקה של מולטי-פאמילי בדרך כלל בין 3 ל-5 שנים, זה משהו אחר לחלוטין, הנכס כבר קיים, אין ועדות תכנון שעושות את הדברים, נכנסים, משפצים את היחידות, יחידה, מעלים את שכר הדירה, מעלים את ה-NOI, משתדלים לקנות את הנכס בהנחה משמעותית על מה שנקרא the replacement cost. ה-replacement cost זה כמה יעלה לבנות את אותו פרויקט חדש באותו מיקום. ככל שאנחנו נקנה אותו מתחת לעלות של ה-replacement cost, ככה אחרי שנשפץ אותו ונוכל לעלות את שכר הדירה, זה יהיה לנו יותר רווחי. בדרך כלל משפצים כ-60% מהפרויקט, לפעמים 70%, ומאפשרים לקונה רכישה של נכס יציב ומניב. בדרך כלל קונים נכס שהוא או נוהל לו בצורה לא יעילה, או שהבעלים כבר הזדקנו והם לא רוצים להתעסק עם זה, או שלא השקיעו בזה כסף, ונכנסים ליצירת ערך לפרויקט. אני רוצה להסביר לכם את המתמטיקה, את המספרים. שוב, אנחנו לא מדברים על תשואות, אני מדבר פה על מתמטיקה פשוטה, איך זה נבנה, איך אנחנו מסתכלים על המודל הכלכלי של value add. אז בוא נאמר, וקנינו נכס, שקנינו כל דלת, דירה, ב$175,000, ובזמן שרכשנו את הנכס הזה, הדירה הזו הניבה מבחינה של שכר דירה $1,050 לחודש. ואז השקענו בשיפוט של היחידה הזאת כ$15,000, זה אומר שסך הכל
השקענו ביחידה הזו $190,000, עלות הרכישה פלוס עלות של השיפוץ, $190,000. כתוצאה מהשיפוץ יכלנו להעלות את שכר הדירה מ$1,050 ל$1,300 בדוגמה הזו. זה אומר שאנחנו העלינו את שכר דירה ב$250 לחודש, שעל פני שנה מייצגים כ$3,000, 12 כפול 250. ואז אם אנחנו לוקחים את ה$3,000 האלה ומחלקים בקאפ האזורי, בממוצע האזורי, זה מתורגם בעצם, תחלקו 3,000 ל-4.6%, זה מתורגם ל$65,000. זה אומר שהרווח ליחידה על כל $50 שהצלחנו לעלות בהעלאת הדירה, בעצם בשכר הדירה, העלינו ב$13,000 את ערך הנכס, זאת אומרת שאנחנו יכולים למכור את הנכס עכשיו בסכום של $255,000, 190 שהשקענו, פלוס $65,000 שנוצרו לנו כתוצאה מה-NOI, מההכנסה שהגדלנו לדירה. וככה אנחנו עוברים דירה, 60%, ומחליפים את התאורה לתאורה שלא צורכת הרבה חשמל, ומשפרים את המכונות, מכניסים מכונות כביסה בתשלום, ולוקרים לחבילות שמגיעות מכל הקניות שאנשים עושים, שעולה להם כסף בשביל לשמור עליהם את החבילות. כל דבר בשביל להעלות את ה-NOI ולייצר את הנכס הזה, שיגדיל את ה-NOI כדי שנוכל למכור אותו הלאה. פרויקט, דירה. זה הרעיון של איך אנחנו בונים ערך במולטי-פאמילי value add. תכירו את WWC, Western Wealth Capital. At Western Wealth Capital, we're reimagining what real estate investment can be. Our vision is to build wealth through well-selected real estate, a disciplined system, and a human touch. WWC works with investment partners from around the globe. To date, we've transacted over $1 billion in multifamily property investments. Our systematic program has created significant value and generated excellent returns. We improve properties, and along the way, we help improve the lives of everyone involved, our investors, our employees, and our residents. We're proud of the way we do things, and we're proud to have generated some of the best returns in the industry. We buy properties that are undervalued because they're underperforming. Then, we implement the WWC system to efficiently upgrade each property, improve operations, and dramatically increase property values. Our program is disciplined, but it's also about all the people involved, from our investors to our teams on site to the kids who play in our pools and sleep in our homes each night. Buying is the most important step. If we make an informed purchase and stick to our business plan, we're well on our way to solid returns. We look at markets in any city where there's growing working population and a deficient housing supply. We improve the resident experience starting on day one. Our 30-day transformation system increases property values and rental income and creates significant appreciation for our investors. At every point, we want to have a positive impact on people's lives. We are building wealth, and we are also enriching communities. We believe strongly in giving back. Our We've Got Your Back program provides backpacks filled with school supplies for thousands of children across our properties, helping them have fresh starts and bright futures as they kick off the school year. With our rent-free Christmas program, our staff hand-selects families in need from each of our properties and helps them create holiday memories with free rent for the month of December, gifts for the kids, and even a gift certificate for their holiday meal. Our residents are happy. They stay longer in our properties, and they become our best advocates. Our property managers are proud to come to work each day. Together, we build stronger communities.
We believe in rewarding everyone for their efforts and love to watch them go that extra mile. We know that investors around the world are trusting us with their capital. That means a great deal to us. Our track record is excellent. And the people involved in every part of what we do are an enormously important part of our success. At Western Wealth Capital, we build wealth effectively and on human terms. This is the way we believe real estate investment should be done. יש פה דבר ייחודי, בעולם מאוד גברי, הבחורה הזו שתכף נדבר עליה, הצליחה לבנות עסק שעשה טרנזקציות מעל 5 מיליארד דולר ומנהלת מעל מיליארד דולר, תוך זה תוך 10 שנים, והיא לא יכלה להגיע לפה השנה באופן אישי, אז היא שלחה לנו את זה. Hello, and thank you for coming to Keren 35 Investors Annual Event. My name is Janet LePage, and I am the CEO and co-founder of Western Wealth Capital, also known as WWC. I'm sorry Dave and I couldn't be there in person due to short notice and scheduling conflicts. However, next year on, we will make sure that there is a WWC representative there to meet you in person. WWC is a real estate investment company focusing on multifamily housing in many of the major cities within the United States. Our primary focus has been the Southern Sun Belt, where there has been a net inflow of population, record job creation, and a lack of housing supply due to population growth. As the saying goes, people go where jobs grow. And if there's a job to fill, they also need a bed to sleep in. And if there's more jobs being created than housing being produced, there's an imbalance. And that imbalance exponentially increases the value of real estate. This has been the basis of our success for the last decade. We grew from our first project in 2014 to 129 large-scale multifamily value-add projects consisting of over 29,000 apartment units in the United States. Our story is incredibly unique, and our exponential growth is unlike most. See, along the way, Western Wealth Capital developed a proven investment methodology for creating value in multifamily. I myself is a computer scientist by education, so repeatable processes and systems are by nature comfort. Repeatability allowed us to reduce risk for our investments and our clients by increasing the speed in which we were able to transform this underperforming purchased asset and reposition it with higher rents and increased value. This laser focus in systems has created exponential results for our investment partners and proven exceptional annual returns to our clients over the years. We are ranked among the top 10 largest private international companies investing in multifamily properties in the United States. And we are also one of the top multifamily investors in the highly coveted city of Phoenix, Arizona. We operate a fully integrated investment platform, and we fully own our own in-house property management company that consists of over 350 team members strong, who are responsible for not only improving the property's physical asset, but equally improving the community environment for our residents who live there. The depth of our relationships and proven track record within these desirable cities allows us to purchase multifamily properties that many of our competitors could not. Due to our size and strength of relationships, we have vendors we're able to negotiate reduced pricing on many materials, which is critical in a market where costs are rising. As a result, our properties have been able to generate steady annual cash flow for our almost 4,000 clients. We are excited to have Keren 35 and NER
as our exclusive agent in Israel and excited to introduce our company to the Israeli market and to all of you. We do hope that you will choose WWC to diversify your investment portfolio. We're in 35, and WWC will be available to answer any questions you may have. Until next time, thank you, and so long. אז ג'נט לפייג', דיוויד סטילס, הם הפאונדר של החברה, ואני, כשנפגשתי איתם, הרגשתי את אותו הרגשה שהרגשתי שנפגשתי עם פיטר וסאשה. זה היה לי נכון מהאינסטינקטים מהרגע הראשון, וזה מאוד מאוד קשה. אני נפגשתי עם המון קבוצות בבוסטון, בשיקגו, בלוס אנג'לס. סאשה ליווה אותי בכל הדרך, ותמיד הייתי מספר לו את התסכולים. והאמת שפגשתי אותם, חבר'ה מוונקובר, קנדים נחמדים, לא אמריקאים. היה חיבור מיידי, והיה באמת קשר שאמרתי, כן, זה האנשים שאני מרגיש בנוח לייצג אותם, ומה שהבחורה הזו עשתה, תכף אנחנו נראה, 2016, Business Woman of the Year בקנדה, 2016, 40-40 כמו שיש לנו בארץ בוונקובר, 2017, ארנסט אנד יאנג בחר אותה לאנטרפרנור of the Year, 2019, אנדר של קנדה, לא של וונקובר, אלא של קנדה כולה, ב-2019 RBC, רויאל בנק אוף קנדה, בחר בה כ-Woman of Influence בקנדה. זאת אומרת, היא בחורה צעירה שבנתה חברה של עסקאות של מעל $5 מיליארד ומנהלת מעל $1 מיליארד, 129 פרויקטים, 29,000 יחידות, כאשר יש 45 עובדים בוונקובר במשרד הראשי, ו-390 עובדים נכון להיום, בחברת ניהול שהם בבעלות מלאה, אוקיי? שזה מאוד מאוד חשוב, הם מנהלים ועושים את הדברים בעצמם ושולטים בכל הדברים בעצמם. מתוך ה-129 פרויקטים, 74 כבר עשו אקסיט. אני לא יכול לדבר על תשואות שנתיות כמובן, אבל הם עושים דברים מדהימים. הם מתרכזים בשוק בארצות הברית, ששם היסודות הדמוגרפיים, כפי שאנחנו יודעים, הבסיסיים הופכים את הדיור להשכרה להשקעה לטווח ארוך. יש גישה מוגבלת למשכנתאות וחוב גדול של סטודנטים, שהופכים את הבעלות על נכס, על בית עבור אמריקאים לאתגר. דור הבייבי בומר שהוציא הרבה מאוד כסף כבר מזדקן, ולכן הוא פחות מלווה ופחות מבזבז. אנשי מקצוע צעירים היום לא רוצים להתחייב לבית, הם רוצים ניידות, בגלל זה הם שוכרים, או בגלל זה הם נכנסים לפרויקטים שעושה גרייברוק של סוסייטי. זה המודל, זה הטרנד, הם שוכרים במקומות האלה. וכלכלת השיתוף, שאנשים גרים ביחד עם שותפים. אז בסוסייטי בנינו, הם בונים את החדרים בנפרד, לכל אחד יש את האמבטיה ואת החדר, את השירותים בכל חדר, ומטבח משותף, וגם פה המולטי-פאמילי זה דברים שאנשים עושים כי הם רוצים לגור ביחד. הבעלות על בית נעשית פחות נגישה, כי ההכנסה לתשלום המשכנתא עלתה. אם פעם היא הייתה בסביבות ה-20%, היום אנחנו מדברים על מעל 30%. משפחות, הרבה משפחות ממשיכות להשכיר, והמספרים גדלים, זה באלפים. אם בשנת 2013 דיברנו על 40,000, אז היום אנחנו מדברים על 44,000 באלפים כמובן. המספרים האלה כל הזמן גדלים של משפחות של משכירות. הפילוסופיה שלהם זה למצוא נדל"ן במקומות טובים, שיש בהם חוסר בהשקעה ובניהול, ניהול בשטח עם חברה של 390 עובדים שמנהלת את הנכסים בשטח, hands on, מינוף שמרני מבחינת החוב בנכסים. הם תמיד מחפשים למצוא נכסים בשווקים שהם מוגבלים מבחינה של היצע, הם מנתחים את זה כל הזמן, אתם תראו. קנייה של נכס under the replacement cost, שדיברנו על זה, מאוד מאוד חשוב. שואפים לשפר את התזרים במהירות, הם עובדים ממש ממש מהר, תכף תראו מה הם עושים. וצמיחה כלכלית, שוקי היעד חייבים לעמוד בקריטריונים של צמיחה כלכלית ותעסוקה. כרגע השווקים שהם נמצאים בהם זה בלאס וגאס נבדה, בפיניקס אריזונה, בטוסון אריזונה, ביוסטון טקסס, בדלס טקסס ובאטלנטה ג'ורג'יה. כאשר הטארגט מרקט שלהם מבחינת גידול, לאן הם רואים שזה הולך, אז הם רואים את השווקים של דנבר, הם רואים את השווקים של אוסטין, הם רואים את השווקים של ג'קסונוויל בפלורידה ואורלנדו ופורט לודרדייל. אתם רואים, גם יש חפיפה, זה שתי חברות שונות, אבל יש חפיפה בשווקים, כי הם רואים ומנתחים את אותם דברים.
אז אתם רואים הרבה דמיון פה בדברים, הם בתחום של היזמות, אלה בתחום של המולטי-פאמילי, שני דברים שונים, אבל מסתכלים על אותם שווקים, אוקיי? מה שהיה לי מאוד מעניין בשקף הזה, ובגלל זה רציתי לשים אותו, בשנת 2021, הם נכנסו ללאס וגאס, שזה הערת צעד פה, אבל תראו מה זה, הם בחנו 208 עסקאות. הם עשו אנליסיס ל-208 עסקאות. זה מספר מטורף. הם נתנו ביד, הצעה, על 96 עסקאות, והם סגרו 25 עסקאות ב-2021. ב-2022 הם בחנו 143 עסקאות. הם נתנו ביד על 32, וסיימו עם 13 עסקאות שהם הציעו למשקיעים שלהם. זה מראה לכם כמה עבודה מושקעת, כמה פרטים, כמה דברים, בשביל למצוא באמת את הפרויקטים הכי טובים, אחרי שעושים את כל האנליסיס, משקיעים בזה המון שעות, כדי שאנחנו נקבל פרויקטים איכותיים להשקעה. הסלייד הזה אי אפשר לקרוא אותו, הסיבה ששמתי אותו, שנכון שהמטרה היא בין 3 ל-5 שנים שהם עושים פרויקט, אבל כשאתה מסתכל בעמודה הימנית אצלכם, כן? האחרונה, אתם רואים שהרבה מאוד מהפרויקטים האלה הם עושים ריפייננס, ויש לכם פה 48 חודש ו-16 ו-57 ו-55 ו-46 חודש ו-27 ו-29 ו-49 ו-14 ו-24 ו-26. הרבה מהפרויקטים גם אחרי שנתיים הם עושים ריפייננסינג, הם מוכרים, הם יוצאים, הם כל הזמן ניידים עם הפרויקטים, אז טווח ההשקעה הוא מאוד מאוד קצר, גם שאומרים 3 עד 5 שנים, הם כל הזמן מחפשים את האקסיט סטרטג'י. כיום, כפי שציינתי, מתוך 129 פרויקטים שהיו, 74 הם מכרו, נשארו עם 55 פרויקטים. כפי שאתם רואים, יש 6 פרויקטים באטלנטה, 18 פרויקטים בפיניקס, 5 בטוסון, אריזונה, בלאס וגאס 2 פרויקטים, בדאלאס 17 וביוסטון 7. מה שיש בעצם זה 14,605 יחידות ב-55 פרויקטים שהם מנהלים. ואחד הדברים שאנחנו בונים עבורכם, זה יהיה את היכולת, מעבר להשקיע בפרויקטים ספציפיים שהם יציעו, בין 5 ל-10 בשנה, כמו שגרייברוק מציעים, בין 5 ל-10 בשנה. זה, אנחנו עכשיו מדברים על היכולת ליצור לכם פורטפוליו של 4 נכסים, 5 נכסים, כדי שתוכלו להשקיע בפיזור, במספר רחב של נכסים, במה שנקרא בנדל, בקבוצה של נכסים, ולא דווקא בנכס אחד, ואפשר שניקח נכס אחד מטקסס, ונכס אחד מנבדה, ונכס אחד מאטלנטה, ונכס אחד מאריזונה, כדי שיהיה לכם את הפיזור הזה, ואני מדבר איתם על הדברים האלה, אנחנו רק מתחילים, זה השקה היא היום, אז אנחנו עובדים על הדברים. שהם נכנסים לנכס, הקריטריונים שלהם זה למצוא את הנכס הנכון, לעשות את התשואת ערך בגישה ייחודית, תכף נראה, תהליך שניתן למדידה ולחזרה, לעשות את זה שוב ושוב ושוב. העתק הדבק, כמו שתמיד דיברנו, שבגרייברוק אתם משקיעים בעסקה אחת, אתם מכירים את כולם, כי זה העתק הדבק, גם הם עובדים בשיטה של העתק הדבק, ומהירות של הביצוע. הם נכנסים לפרויקט, הם רוצים שיהיה סטנדריזציה של הפרויקט בפעילות, אוקיי? repeatable process שחוזר שוב ושוב, לעשות וואו פקטור בשביל להגדיל את ה-appealing, את האטרקטיביות של הפרויקט, ויש להם את ה-84 improvement שהם עושים מיד, ולעשות את זה מהר. אז זה הרשימה, אני לא אכנס לכל הדברים, אבל זה רשימה של 84 point checklist שהם, איך שהם נכנסים לפרויקט, בום, הם עושים אותם. זה אותו צבע, זה אותם מדפים, זה אותם ארונות, זה אותו קאונטר למטבח, זה אותם appliances, זה אותם הכל, הם עושים הכל באופן סיסטמטי. אמרה לכם, מהנדסת מחשבים, אוהבת סיסטם. הכל כדי לעשות את זה במהירות. עכשיו, זו טבלה מאוד מאוד מעניינת. הטבלה פה בעצם מציינת את ה-speed of execution, כמה מהר הם עושים את הדברים. אז אם בתעשייה הרגילה, בשורה העליונה, industry standard, הדברים נעשים בתוך 120 יום, כפי שאתם רואים, אז הם בהתחלה קיבצו את הדברים, כפי שאתם רואים, לעשות אותם תוך 60 יום, והיום הם עושים את הדברים תוך 30 יום. מה שלקבוצה רגילה לוקח 120 יום לעשות, הם תוך 30 יום מסיימים את זה, בשביל כמה שיותר מהר, לעשות את זה מהר, להעלות את ה-NOI של הפרויקט שדיברנו, להעלות את ההכנסה של הפרויקט, והמטרה היא להחזיר לאינבסטור את ההון שהשקעתם כמה שיותר מהר, אוקיי? ו-repeatability, לעשות את זה שוב ושוב ושוב ושוב. וזה זה כמו מכונה, זה כמו מפעל, זה עובד בכל פרויקט אותו דבר שוב ושוב ושוב ושוב.
בואו נכיר את דיוויד סטיל, השותף של ג'אנט, ונשמע כמה דברים שהיה בכנס השנה לאנשים להגיד על השקעות שלהם. בבקשה. Today was so awesome to see so many of our investors take the time and come out and find out what's going on, keep up to date with all the activity, and really talk to other investors to share the same experience. My experience with Western Wealth Capital has been incredible. They do the leverage, so I don't have to sign for the mortgage. I can put my investment into their particular deal, and they will get the mortgage. Because of the relationship that I have with Western Wealth Capital, effectively my whole family is now investing with Western Wealth Capital, as well as a number of friends. It's quite amazing how rapidly our investor base has grown. Today we have over 3,000 investors across Canada and the United States. It's really individual investors who are looking to take a portion of their capital and find a nice, safe place to invest it. Hi, my name is Ozzy Jurok. I've had a marvelous experience investing with Western Wealth Capital, not just because it's a company that invests in my favorite investment, which is real estate, but it's the way it's managed. The leader of the company is a lady by the name of Janet LePage, who took the company from selling one property to now tens of thousands of properties, all of them with what I would call with heart in the right place. It isn't just about the real estate that she buys, but it's the way she puts it about with her customers' baskets and having poor people having school baskets for the kids, 1,000 different ways. I would say it's a company that manages their investment with heart. And that's very important because as an investor in private equity, you're not investing in really the deals, you're investing in the people that manage it. And David Steele, who supports Janet LePage, who is the true blue visionary, are a perfect example for you to have safe investment in real estate in the United States. The reason I invested in Western Wealth was to make a very good return with very little effort, and that has been correct. I have made good returns with very little effort. I would recommend Western Wealth to friends and family. In fact, I have brought at least 6 other groups into Western Wealth. If you don't have the time and you want to have a really powerful engine for financial growth, I would invest in Western Wealth. תודה רבה. יש הרבה סינרגיה בין שתי הקבוצות, אחד בתחום היזמות, אחד בתחום המולטי-פאמילי. מנעד רחב של פרויקטים יעזרו לכולנו לייצר פורטפוליו יותר מאוזן, עם חשיפה יותר גדולה. יש לנו שווקים חדשים, אתם תקבלו על זה עוד מידע גם במיילים, ברגע שיהיה זמין, והחל ממחר כל המידע על החברה גם יופיע באינטרנט, באתר שלנו, אז אתם מוזמנים להיכנס ולראות, החל ממחר בשעות הצהריים הכל יהיה כבר באוויר. מי שעדיין לא השקיע בפרויקט של QWIV 4 ומעוניין, יש לנו שבועיים, אני מזכיר, אתם יכולים לפנות אליי במייל, או מחר לחברה, אנחנו גם נשלח לכם תזכורת, ועכשיו אנחנו פותחים את הבמה לשאלות ותשובות, אליי, לסשה, למי שיש, אנחנו נשמח לעמוד לרשותכם. רק בבקשה, יש לנו מיקרופון, אנחנו מקליטים ומסריטים את הכנס, אז אם לא קשה, אני יודע אם אפשר לשאול את השאלה במיקרופון. יש שאלות בבקשה? הכל ברור? כן, עשינו עבודה טובה. We did a good job this year. Somebody told me, who told me that you're getting better from year to year? I mean, somebody told me, I'm trying to see the face. Yeah. Anyway, יש, כן, בבקשה. אין שאלה? אתה אמרת לי. תודה. טוב.
שיש עכשיו? אני אעביר לך את זה. כמו שציינו, זה פרויקט של 675, כ-7 שנים, 2 מגדלים, 29 ו-34 קומות, 775 דירות, במיקום מאוד טוב בקרבת מרכז טורונטו, ושאר המידע אני אעביר לך במייל בצורה מסודרת, חבילה למשקיע, כמו יש שם את כל המידע. עוד שאלות ספציפיות שאתם רוצים לשאול אותי או את סשה, עד השנה הבאה, עד הפעם הבאה שהוא מגיע לפה? בדרך כלל אנחנו עושים את הכנס בנובמבר, אבל בגלל לוחות זמנים הזזנו את זה לפברואר, אני לא יודע אם נעשה בנובמבר השנה, ואז כבר החבר'ה מ-WWC יגיעו גם, או שנעשה את זה בפברואר, עוד לא דנו בעניין הזה, אבל אנחנו נראה. שאלות נוספות? יש איזו שאלה? כן, בבקשה. אוקיי. כן. גרייברוק מתמחה ביזמות של נדל"ן למגורים. זה ההתמחות שלהם, לא מתעסקים לא במשרדים, לא במסחרי, יש מסחרי אבל הם מוכרים אותו, אבל זה ההתעסקות של העסקאות יזמות למגורים, בפרויקטים מאוד מאוד גדולים, בין 100 ל-2,000 יחידות. ההתקשרות היא מול החברה, כל פרויקט יוצא עם אופר ממורנדום, דרך אגב כל הפרויקטים שלהם נמצאים בסטוק אקצ'יינג' בקנדה, ואתה חותם ישירות מול חברת הפרויקט בקנדה, בוחר את הפרויקט שאתה רוצה, מעביר את הכסף בדולר קנדי לחשבון נאמנות של אחד משלושת משרדי עורכי דין הגדולים בטורונטו, כסף לא עובר דרכנו, דרך קרן 35, נכון להיום אנחנו לא מנהלים כספים של לקוחות, זה אולי ישתנה אם נתחיל לעשות בנדלס, אז אולי אנחנו כן נצטרך להיות מעורבים, אני פחות סס לזה, ככה שכל אחד מעביר את הכסף שלו ישירות, מקבל ישירות לחשבון, הוא ישן טוב בלילה, אני ישן טוב בלילה, ברגע שאתה מתחיל לנהל כסף של אנשים, זה קצת יותר מורכב, אז אני תמיד משתדל לשמור על העניין הזה, שכל אחד יעביר את הכסף שלו ישירות, ויקבל אותו ישירות אליו. עוד שאלה? אתה יכול לעלות על מטוס, אני אספר את הסיפור, אתה חדש, זה דקה, אני לא בא מתחום הנדל"ן, אני בא מתחום ביוטכנולוגיה. אני הקמתי את התחום של הבנקאות הפרטית של תאי גזע דם טבורי בשנת 2001, זה כבר 21 שנה שיש לי 10,000 משפחות ששומרות אצלי תאי גזע מדם טבור. וב-2014 היה לי כסף ולא ידעתי מה לעשות איתו, ואחד המשקיעים שלי בתחום הביוטכנולוגיה המליץ לי על גרייברוק. אז אני רציתי להשקיע ובאתי הביתה וסיפרתי לאשתי, אמרה, תשקול, אך תעשה לי טובה, תשקיע $2,000, תעלה על מטוס, תיסע לטורונטו, אני גרתי בטורונטו 7 שנים מתוך 14 שהתגוררתי בחו"ל, תראה ואז תחליט. החיים לימדו אותי להקשיב לאשתי, זה מונע לי צרות. היא גם במקרה יושבת כאן, אז קיבלתי כמה נקודות בונוס. אז אתה יודע, אתה יכול לעלות על מטוס, לנסוע לטורונטו ולראות את הפרויקטים, אני חששן, אני שונא סיכון, יהיה כפוץ, ולראות אותם בעצמך, כמו שאני עשיתי, או אתה יכול להסתכל עליהם באתר, או להתרשם מהטסטימוניאל שיש לנו, מה שנוח לך. עוד שאלות? לפני שבוע התפרסמה בזאת כתבה שעבר חוק תחילת שנה נכון. חוק חדש בקנדה האוסר על משקיעים זרים לקנות דירות מגורים במדינה. איך זה ישפיע על The new law, I know the answer, but I'm going to let Sasha answer. The new law in Canada that prohibit international investors to buy condos in Toronto. It's been a law for a while, so it's not new. They brought that in 2018, and it's irrelevant really. Like the political tenor in Canada is they want to say, you know, because people are, you know, they think things are unaffordable because all this foreign capital came in and they're buying houses. And I think in Vancouver, maybe a little more of an issue, right? Because you have a lot of people from mainland China and Hong Kong that buy in Vancouver, and it's been a little more of an issue. In Toronto, it's probably less than 3% of the market. Like we sell a lot of stuff, inventory, houses, condos, all that kind of thing. And
I'd say it's less than 3 or 4% of the total. So it was a nice political win because, you know, the politicians can stand up and say, don't worry, Canadians, housing is for you, it's not for foreigners, and they put all these taxes. But there's so many loopholes in these taxes, you know, like for example, China is a big consumer of Canadian real estate. Many of these people aren't just investors, their children go to school at the University of Toronto or whatever the case is, and they have friends and relatives in the city. So if they really wanted to buy real estate in Toronto, it's very easy for them to buy real estate in Toronto, right? Because there's exemptions. You know, the media said it's one thing, but there's many, many exemptions. So it's really a non-factor, to be truthful. There's more of an issue with farmland because they've put in some rules that prohibit foreign buyers from buying farmland, like period, not by percentage, and because there was more of an influx of that happening, but it hasn't had much of an impact on the housing market. אחוז המשקיעים הזרים שקונים בפרויקטים של גרייברוק הוא קטן מאוד, 3%, או אנחנו בדקנו את זה, ודבר נוסף שאתה צריך לזכור שאתם משקיעים איתנו, אתם לא רוכשים דירות, אתם רוכשים יחידות השתתפות, ככה שכלפינו אין שום השפעה בעניין הזה. כל עוד ההיצע של דירות הוא קטן, לעומת הדרישה המאוד גדולה שיש שם, זה לא ישפיע עלינו מבחינת הפרויקטים שלנו בכלל. עוד שאלות? כן, בבקשה. מיסוי, שאלה מצוינת. יש לך 15% withholding tax בקנדה, שגרייברוק מנקים, נותנים לך את האישור של כן, ו10% אתה משלים בארץ. 25%, אוקיי? כפי שאתם יודעים, עוד מילה אחת על מיסוי, מבחינה של גילוי נאות, בקנדה או בהשקעות בגרייברוק, אתם משקיעים דרך ישות משפטית קנדית, אז אין לכם, גם בהשקעות בקנדה מן הסתם, וגם בהשקעות שלהם בארצות הברית, זה תמיד דרך ישות משפטית קנדית, אז אין חובת דיווח, לא בקנדה, לא בארצות הברית, זה יתרון נהדר. ב-WWC כרגע המודל הוא דרך LP אמריקאי, זאת אומרת שתהיה חובת דיווח בארצות הברית של K1, בשלב הזה. אנחנו בתהליך של לבנות את מה שנקרא tax blocker, כמו שעשינו עם גרייברוק, כדי שנוכל להשקיע דרך ישות משפטית קנדית, כדי לפתור את המשקיעים מ-K1 בארצות הברית, אבל זה בתהליך, זה ייקח זמן, אנחנו מנסים לעשות את זה, אבל רק מבחינת הגילוי נאות, מבחינת המיסוי. אוקיי, אז WWC כרגע LP אמריקאי, K1 כל שנה, עד שנודיע אחרת. עוד שאלות? אוקיי, שאלה מצוינת. שוב, שאתה משקיע בדרך גרייברוק, אין לך חשיפה, בקנדה אין מס ירושה, they ask about inherited taxes. בקנדה אין לך מס ירושה, וגם בפרויקטים שלהם בארצות הברית, מכיוון שהשקעת דרך ישות משפטית קנדית, אתה לא חשוף למס ירושה אמריקאי, שמי שלא מתכנן נכון, יכול להגיע ל-60% ליורשים, רק לשם ידיעה. כן, אז גם מי שמשקיע בארצות הברית ישירות, לתכנן נכון, שלא, היורשים לא ייאלצו לשלם עד 60% מס. Canada doesn't have inherited tax. כן. מה? סליחה. אני לא יועץ מס, ואני לא מומחה לעניין של תכנון מס בארצות הברית. אנחנו, לטובת העבודה עם WWC, נקשר עם גוף שייתן את הייעוץ מס באופן אינדיבידואלי לכל לקוח שירצה לקבל את השירותים מאותו גוף. אנחנו ננסה למצוא גוף, אנחנו בוחנים כמה גופים שירכזו במחיר אטרקטיבי, כי מי שכן רוצה לעשות את ה-K1, שיהיה לו גוף שיוכל לפנות, שאנחנו חושבים שהוא אמין ויכול לעשות לכם את העבודה, שתוכלו לחתום ובראש שקט זה. וזה בתהליך כרגע. עוד שאלות? זהו? טוב, אז thank you, Sasha, for flying all the way yesterday. Thank you for having me. He is leaving tomorrow, so he came only for 48 hours, which is crazy. And תודה רבה גם לניצן וגם לידי וגם לאורית שעזרו לי, בלעדיהם לא היה הכנס הזה מתקיים. תודה רבה לכם שבאתם, ואנחנו עומדים לרשותכם לכל שאלה.
ונחכה לראות אתכם גם בשנה הבאה, ואל תהססו, אנחנו פה בשבילכם. תודה רבה. Thank you.